שמי מיקי, אני מרצה לטכנולוגיה בחינוך, בסמינר הקיבוצים. אנחנו קבוצה לא גדולה, אז אני מעדיף שתהיה פה שיחה, כלומר, תרגישו חופשי להתפרץ לדברים שלי, תלחצו על מיקרופון, תשאלו, תעירו, תוסיפו. נדב, אני כמו תמיד מקווה שגם לך יהיה מה להעיר ולהוסיף. בהחלט. פעילות של הערכת עמיתים היא פעילות פדגוגית, וכמו כל פעילות פדגוגית, זה שעושים אותה זה לא אומר שהיא תצליח. יש פער גדול בין הציפיות שלנו לבין מה שקורה בסוף. תמיד, בכל שיעור חדש, במיוחד כשאנחנו צריכים להפעיל את הלומדים, פתאום דברים לא כך מסתדרים כמו שתכננו, בדרך כלל הפער הזה בין פעילות מוצלחת ללא מוצלחת, זה הפער של הניסיון, לפעמים ניסיון אפילו של הרבה זמן, של כמה פעמים, עד שעושים את הפעילות הזאת, מפיקים כל פעם לקחים ומשפרים אותה. הכוונה שלנו, של מיטל ושלי, קודם כל, סליחה, אני אציג את עצמי, אני עושה הרבה פעילויות של הערכות עמיתים בכל הקורסים שלי, כבר הרבה שנים, וזאת הסיבה שמיטל ביקשו ממני, שאני אשתף את הידע, בעצם את הניסיון שלי. פה בעניין הזה הניסיון יותר חשוב מהידע. הידע זה טכני, איפה ללחוץ עם העכבר, אבל הניסיון זה, ראו סעיף 4 למשל, בתנאים האלה שאני מציין. הניסיון זה הדבר החשוב, והוא גם הדבר הכואב. הוא גם דבר שלוקח זמן, והכוונה שלנו זה לנסות, אני אנסה להעביר לכם, יחד עם המידע של איך עושים מערכות עמיתים, במודל, ברכיב של המודל, גם מה כדאי לעשות, מה מומלץ לעשות כדי שזה יצליח גם אחרי כל העבודה שלנו. ולכן כבר התחלתי מהסוף, אני מציג לכם שקף שמראה את התנאים, אני חושב, ההכרחיים ממש, כדי שהפעילות תצליח. אנחנו נתייחס, קודם כל בכלל, אני לא אוהב שקפים, אני לא אוהב מצגות. מצגות זה משהו שיווקי. אני מעדיף תמיד לעבוד עם האתר עצמו, עם המערכת עצמה. אבל מדי פעם נחזור לשקף הזה, ואני מציע שתזכירו לי, זאת אומרת, שנגיד הכי מאוחר, בשעה 13:30, לפני סוף ההשתלמות, תזכירו לי, אם אני לא אזכור לבד, נחזור לשקף הזה, ונוודא שכל ארבעת הסעיפים האלה ברורים לנו, מה בדיוק צריך לעשות בכל אחד מהם. שלושת הראשונים זה דברים טכניים יותר שממילא נעבור עליהם תוך כדי ההשתלמות, והסעיף הרביעי זה אני אראה לכם מה אני עושה בתוך האתר שלי, בתוך האתרים שלי, כדי שהפעילות תצליח, וזה לוקח יותר זמן. אז נחזור לעניינים שלנו. בואו נתחיל דבר ראשון, אני מזכיר לכם להתפרץ ולהעיר מה שאתם רוצים, רק בסוף לא לשכוח לסגור את המיקרופון. אז קודם כל, איך אנחנו מוסיפים פעילות של הערכת עמיתים לקורס חדש או לא? אז זה פשוט, זה פחות או יותר כמו שמוסיפים כל רכיב למודל. אני מפעיל עריכה, ואני פותח איזושהי יחידת לימוד, ואני לוחץ על הוספת פעילות, כמו שאני מוסיף קובץ, פורום. אגב, מה שאני מראה לכם עכשיו זה מודל 3.9, זאת הגרסה האחרונה של המודל, שפה לסמינר הקיבוצים ולסבינה שנמצאת אצלנו, איתנו, המנהלת של המודל, גרסה לטעמי מאוד מאוד מוצלחת, אני מאוד מאוד נהנה לעבוד איתה. גם הערכת נושא שבטח נדב יודע איך קוראים לה, זאת ערכת הנושא המקובלת, היא גם מאוד נוחה. על כל פנים, אני בוחר את הפעילות של הערכת עמיתים, ואני צריך כרגיל להגדיר את ההגדרות, אז בואו למשל נקרא לזה הערכת עמיתים. עכשיו, השם הזה הוא לא שם טוב. הוא לא שם טוב, קודם כל השמות של רכיבים
הם מאוד מאוד חשובים, זה בסופו של דבר יקבע במידה רבה עד כמה הקורס, הדף הראשי של הקורס שלכם, עד כמה הסטודנטים יבינו אותו, מה קורה שם ויסתדרו עם הקורס. אז מאוד מאוד חשוב לחשוב מה אתם רוצים שהסטודנט יראה, כדי שהסטודנט יבין מה זה השורה הזאת ומה צריך לעשות בה. אז לכן, במקום הרכיב הזה של הערכת עמיתים, הוא משמש קודם כל להגשה של המטלה, ורק בשלב מאוחר יותר הוא הופך להיות הערכת עמיתים. אז לכן, יותר יתאים שאני אכתוב פה, למשל, הגשת מטלה 3, או יכולתי אפילו לכתוב, לחצו כאן להגשת מטלה 3, בואו נגזים עם הבהירות שלנו. מיקי, אתה חושב שצריך לשנות גם את השם הגנרי של הפעילות? או שאתה רק מתייחס לכותרת? הפעילות נקראת הערכת עמיתים, נכון? כן. לא, אתה חושב שאתה יכול להתאים שם יותר? השם בסדר, הרי מה שחשוב זה לא השם הגנרי של הרכיב, אלא זה מה הסטודנט רואה. נכון, נכון. הסטודנט רואה פה. אני מדבר מבחינת המרצה, שהמרצה כן. ידע לבחור את הפעילות מתוך הרשימת פעילויות שיש. האם זה מספיק מושך את העין מבחינת ה... כן, אני חושב שבגלל שיש במודל כל כך הרבה רכיבים, אז חשוב העניין הזה של הערכת עמיתים, כלומר, מה שמייחד אותו מרכיבים אחרים, שלב זה נראה לי בסדר. אוקיי. אז בינתיים נכתוב, לחצו כאן, לחצו להגשת מטלה 3, וכיוון שהערכת עמיתים היא תתבצע בהמשך, אנחנו תכף נראה את זה, למשל בשבוע נפרד, אז אני יכול גם להוסיף, ובהמשך, תתבצע גם הערכת עמיתים. שוב, אני אומר, הגזמתי עם השם הארוך והמפורט, אתם, אבל רק כדי שתבינו את הרעיון. עכשיו, בערכת עמיתים יש די הרבה הגדרות שנעבור עליהן, אז כדי שלא תתייאשו, וכדי שגם אני לא אתייאש, אז אני פשוט מראה לכם שבשלב זה אפשר לעשות את השמירה, וסיימנו, שמירת שינויים וחזרה לקורס. והנה, קיבלתי את המטלה שלי, ובכל שלב אני יכול ללחוץ עליה. אם אני אלחץ עליה, אני רואה את כל השלבים שלה, ופה אנחנו נאכל בנחת עם כוס קפה, בזמן שנוח לנו, להתחיל להתקדם ולהסביר. עכשיו, תוך כדי זה שנעבור על ההגדרות האלה, אתם גם תראו את כל האפשרויות, כי בטח יש לכם הרבה שאלות, אם אפשר לעשות ככה ואפשר לעשות ככה, אז תוך כדי ההגדרות, אתם תראו את כל האפשרויות, אבל כרגיל, למי שקשה להתאפק, אתם יכולים לשאול גם קודם, ואני לא יענה לכם את התשובות האלה שאני לא אוהב, תחכו עד שנגיע לזה. כשאנשים שואלים, אני אוהב להשיב מיד, אולי את התשובה הקצרה יותר, והתשובה המפורטת תהיה בהמשך. אתה חושב, מיקי, שהמידע שמוצג כאן מספיק ענייני, או שהיית משנה משהו? כבר בשלב הזה אולי. אני לא מדבר על כל העמוד, כן? לא, בשלב הזה זה עוד בסדר. אנחנו נראה, בתוך ארבעת היחידות האלה, אני אראה מקומות בעייתיים. למשל, כשאתה מקצה את העבודות, וזה חוזר לך עוד פעם לדף ה... כן. לא נגיע לזה. יש כל מיני דברים שאני מלא אראה את זה. עכשיו, אמרתי בהתחלה שחוץ מכל ההגדרות, אני רוצה לתת לכם גם את הניסיון שאני צברתי, אז לכן, במקום לתת לכם, להראות לכם איך עושים את ההגדרות בדף ריק, עדיף שאני אלך לקורס שאני כבר סיימתי הערכת עמיתים, ונעבור על ההגדרות שאני נתתי. אז קודם כל אתם רואים, יש לי פה שלבים של המשימה, זה מה שמייחד את הערכת עמיתים, שזאת משימה, נקרא לזה, משימה מתגלגלת. משימה מתגלגלת, תוך כדי המשימה המרצה צריך להעביר אותה שלבים. אגב, זה לא חייב להיות רק בערכת עמיתים,
אני גם יכול לעשות פעילות של בלוג, ולבחור להגדיר בלוג, בלוג פרטי, כדי שכל סטודנט יוכל להגיש את התשובות שלו בלי לראות את האחרים, ולהגיש לי תשובות מקוריות, ורק שבוע אחרי זה אני יכול להעביר את הבלוג הזה לבלוג שיתופי, ולבקש מהסטודנטים שיגיבו אחד לשני או שיתייחסו לעבודות של אחרים. אבל בערכת עמיתים, העניין המתגלגל הזה, זה היה ממש המהות של הרכיב. אז בואו נראה. קודם כל, כדי שהרכיב הזה, בשלב זה הוא סגור, אנחנו קודם כל צריכים להגדיר את כל ההגדרות שלו. המצב הטבעי של הרכיב הזה, זה כשהוא נמצא בשלב ההגשה. כלומר, כשאתם מכינים את הרכיב הזה, כל שלב שאני לוחץ, הוא אומר לי מה אני הולך לעשות, מה המאפיין של השלב הזה, שלב ההגשה, ואני אלחץ עליו. כשאני נמצא בשלב ההגשה, הסטודנטים, כשהם לוחצים על הרכיב הזה, אז הם רואים את הלחצן, הם רואים את הלחצן הגש את עבודתך. וסטודנט שמגיש, אני יכול לראות שהוא הגיש. אבל לצורך ההגדרות, אני לא חייב לעבור פה לשלב של ההגדרות, אני יכול להשאיר את זה ככה, ואני יכול להיכנס שלב אחר שלב לתוך ההגדרות. המודל פה עושה לי שירות שהוא מראה לי מה כבר עשיתי ומה לא, אז בואו ניכנס למשל לשלב הנחיות לפעילות. עכשיו, לפני שאני עושה את זה, אני רוצה להציג איזושהי תפיסה. אני נוהג בכל הרכיבים שנועדו להגשת עבודות, זה כמו הרכיב הזה, אבל גם בפורום וגם בבלוג וגם במטלה, כל רכיב שמגישים משהו, אני מעדיף לעשות הפרדה בין ההוראות של המטלה לבין ההוראות של ההגשה. אם אני נכנס נגיד לפורום שאתם כולכם מכירים, יש לי את החלון תיאור, ואני אתחיל שמה גם לתת את כל ההוראות של המטלה, ואולי גם לשים שם את הלינק למאמר או לסרטונים שצריך לקרוא. ואחרי זה גם אני אתן את כל ההוראות של ההגשה, אז הכל ביחד זה נעשה גדול מדי, צפוף מדי, אני מעדיף להפריד את הדברים. למשל, אם אני אלך ל... אני אלך לקורס, אז למשל, אנחנו מדברים, זאת הערכת עמיתים שאני מראה לכם, שתכף אנחנו עוברים על ההגדרות שלה. תשימו לב שלפני זה הוצאתי החוצה, כתבתי בדף תוכן מעוצב, כתבתי הנחיות לביצוע משימה 2. שם אני יכול להסביר בדיוק מה צריך לעשות. וכיוון שבמשימה הזאת, שעליה אני אדגים היום, הסטודנטים התבקשו לצפות בארבעה סרטונים, ארבעה הרצאות TED בנושאים של הקורס, ולהביע את דעתם, לענות על כמה שאלות, אז לחוד שמתי גם, בעצם למה שאני אדבר הרבה, אני כל דבר יראה, אז קודם כל שאלתי שאלות, אלה השאלות, וצריך לצפות בסרטונים ולענות עליהם. ולמה זה לא בתיאור של הערכת עמיתים? כי תכף תראה שגם בתיאור של הערכת עמיתים, יש שם הסבר מה צריך לעשות. ולא כן. יותר מדי הסברים, אני הייתי רוצה שהסטודנט לא יבוא להגשת המטלה בלי מטלה ורק אז יתחיל להכין אותה. הרבה יותר, יש גם הצדקה פדגוגית, וגם הצדקה אפשר לקרוא לה ביטחונית, אני רק אחזור למצב הרגיל, יש הצדקה ביטחונית שהסטודנט יכין את המטלה בוורד. המודל מתנתק, יש טלפון, הולכים לשירותים, חוזרים, המודל מנותק, לא יודעים שהוא מנותק, ממשיכים לכתוב, ואז שלוחצים על השמירה, הוא מנסה להתחבר לשרת ומתנתק, והפסדנו את הכל, ואז המרצה אשם. ובצדק, כי באמת המרצה אשם, אם הוא לא הזהיר. חוץ מזה שהלקוח תמיד צודק. אז לכן עדיף שהסטודנטים יכינו את זה בוורד, וישמרו את זה אצלם לפני הגשה. בנוסף, אנחנו גם יודעים
שכשאנחנו עובדים עם מעבד תמלילים, זה משפר את העבודה. כל פעם שהסטודנט ייכנס לוורד, להמשיך לעבוד, הוא יראה שגיאות שלו, הוורד יסמן לו שגיאות כתיב, הוא יראה ניסוח שהוא ינסח אותו מחדש. כל פעם שאנחנו עוברים מסמך בתוך וורד, אנחנו אגב המעבר הנוסף משפרים אותו, ולכן אם אני מכין עבודה בוורד, זה משביח את התוצר, ובסופו של דבר אפשר להגיד לסטודנטים להעתיק ולהדביק, לא חייבים לצרף ולהדביק את התוצר בתוך ההגשה, או לשם ביטחון גם לצרף את הקובץ, אבל זאת הדרך המועדפת עליי. אוקיי. כמו שאמרתי, יש לנו את ההנחיות של הביצוע, ויש לנו פה, ולחוד נתתי להם את כל הסרטונים, שזה גם, יש פה את כל הסרטונים, אפילו מוטמעים, כי יש גם תמיד, אם עובדים עם הרבה סטודנטים, אצל חלק הקישור נפתח, חלק הקישור לא נפתח, אז אם רוצים להיות בטוחים, בייחוד בקורס המוני, גם יהיה לינק לסרטון, וגם הסרטון יהיה מוטמע, יש את כל, את כל האפשרויות, ולכן אני אמרתי את כל זה כדי שכשנגיע אל הרכיב עצמו, ההגדרות להנחיות לפעילות, אני נכנס פנימה, בואו נראה מה עשינו פה. אז זה הכותרת, זה כבר מה שעשיתי איתכם מקודם. כתבתי את השם של ההגשה של המשימה, ואני נוהג גם בשביל השקיפות ישר לשים את הניקוד בתוך השם של המשימה, שכולם ידעו בדיוק כמה ניקוד על המשימה, עד כמה היא חשובה להם, למרות שכדאי שיהיה גם טבלת משימות בראש הקורס, עם תאריכי הגשה וניקוד לכל משימה, גם זה יש. פה אתם רואים כבר דבר אחד מיוחד להערכת עמיתים, שיש פה שני ציונים. זה מאוד חשוב, המערכת נותנת שני ציונים על הפעילות הזאת, ונראה את זה, ו... אני רגע אפתח טיפה את ה... אתם צריכים שאני אגדיל את הטקסט? קצת, כן, רואים את זה קטנטן. אני קצת אגדיל. אוקיי. אולי תסגור את התפריט מימין? נכון? כן. הוא מיותר. כן. כן, בדיוק. אוקיי. עכשיו, כיוון שאת כל ההנחיות של ההגשה, את כל ההנחיות... של הכנת העבודה נתתי עוד קודם, אז פה יש להם רק את ההסבר הכללי, וכמו בשקף שאני הדגשתי, אתם תראו בהרבה מקומות את העניין הזה של הפסיכופדגוגיה, אז אולי כבר אני אגיד על זה מילה. אם אתם פשוט עושים הערכת עמיתים, אתם יכולים להתקל בהרבה התנגדויות מצד הסטודנטים, זה יכול לבאס אתכם. למשל, תלונות נפוצות זה, מה פתאום שאני אעשה הערכת עמיתים, אני שילמתי שכר לימוד כדי שהמרצה יעשה את הערכת עמיתים. לא, אני לא שילמתי שכר לימוד כדי שאיזה סטודנטית ייתן לי הערכה. זה למשל דבר אחד. דבר אחר יכול להיות, ברגע שסטודנט עשה משימה, הוא לא יגיד את זה, אבל ככה הוא מרגיש, הוא עשה משימה, וכשהוא הגיש אותה, הוא חושב שעכשיו הוא יכול להניח הנחת רווחה, וסיימתי. ואז פתאום נופל עליו שהוא צריך להתחיל להעריך עמיתים. ואז זה מרגיז אותו. ואם זה מרגיז אותו, אז הוא כבר מוצא דברים כועסים להגיד, מה פתאום אני עושה את העבודה של המרצה. אז זאת אומרת, אז צריך להתייחס. אני היום במצב שכשאני עושה הערכות עמיתים, כולם מקבלים את זה באהבה ובחיבה, אבל צריך לדעת בכל מיני מקומות, איך נקרא לזה, לגרז את הסטודנטים, להכין אותם, למה זה כדאי, למה זה חשוב, למה זה מועיל, למה זה יותר טוב מהערכה של מרצה, ואני אראה את כל הדברים האלה, אבל עכשיו אני אחזור לאיפה שהיינו. כבר אני מציין בהתחלה כמה מטרות של הערכת עמיתים. קודם כל, הסטודנטים לומדים להגיש עבודה בצורה נכונה, רק אחרי שהם צריכים לבדוק עבודה של אחרים, והם רואים דף מלא מלל שלא מוצאים איפה השורה התחתונה של התשובה, והם לא מצליחים להעריך את התשובה, נו, אז מה התשובה שלך בסך מכל הדיבורים?
אז הם לומדים להגיש בעצמם הרבה יותר טוב, לראות כמובן את ההגשות של אחרים, לומדים מזה לא רק לגבי התכנים של אחרים כותבים, אלא גם לגבי צורת ההגשה של אחרים. איך אחרים מארגנים את ה, או מעצבים את המסמך של ההגשה, כמובן התנסות של מורים, כשנגיע לשלב של הציונים, אני אראה לכם ואני מראה גם לסטודנטים טעויות נפוצות שסטודנטים עושים שנותנים ציון למישהו אחר. נגיד לתת אפס על תשובה שהיא לא נכונה, ולא לעשות הפרדה בין מי שלא הגיש בכלל למי שהגיש, אבל לא נתן תשובה מלאה, לא נתן תשובה טובה. אבל הוא הגיש והוא יקבל משוב והוא ילמד מזה ומגיע לו יותר. זאת אומרת, העניין הזה של הדיפרנציאליות בין הגשות שונות, זה הכל דברים שאפשר ללמוד מערכת עמיתים, ואנחנו נראה את זה. וכבר אתם רואים פה, בטקטיקה שאני נוקט, קודם כל, בכל מקרה, הערכת עמיתים צריכה להיות בזמן נפרד, אחרי שהסתיימה ההגשה, ואז המרצה יכול להעביר את זה להערכת עמיתים, כמו שתכף נעשה את זה. אבל בנוסף לזה, אני מדגיש להם שאם הקורס הוא מבוסס על משימה שבועית, אז הערכת עמיתים היא באה בתור משימה נפרדת. כלומר, הם מבינים שאם הם לא היו מקבלים הערכת עמיתים, הם היו מקבלים מטלה נוספת, הם היו מקבלים את מטלה 3. וככה, במקום לקבל מטלה נוספת, הם עושים הערכת עמיתים בשבוע נפרד, עם ציון נפרד, ועושים הערכת עמיתים למטלה שהם כבר עשו, וזה יותר קל מאשר להתחיל לעשות מטלה נפרדת. אז לכן, הם לא מרגישים שהערכת עמיתים היא באה על חשבון, היא נותנת להם מטלה נוספת, זה לא עבודה נוספת, זה פשוט במקום מטלה נוספת, וגם חשוב, בגלל כל השאלות במיילים, להבין שיש את השבוע של הגשה, יש את השבוע של הערכה, ויש את השבוע שמקבלים את הציונים ואת המשוב, ואפשר להתייחס לזה. אז כל הדבר הזה, וכבר הדבר הקטן הזה, זה כבר הרבה טקסט. אז תארו לכם שהייתי צריך להכניס פה גם את כל ההוראות למשימה עצמה, שהיא לא קשורה להערכת עמיתים, שזה החומר הנלמד, לכן לא כדאי להכניס את הכל לאותו חלון, ולכן אני מוציא את זה החוצה, ואני שם את זה לפני הגשת הערכת עמיתים, שיכינו את זה בנחת ובצורה בטוחה לפני זה. אז הצגת ההנחיה בקורס, כיוון שבדרך כלל הייתי שם את זה, כי המידע הזה הוא מידע חשוב, הוא מידע חשוב שאומר על מה הולך לקרות. מצד שני, יש פה המון טקסט, ואנחנו רוצים, אני אראה את זה איך זה נראה מחוץ למשימה, פשוט הוצאתי את זה החוצה שוב ברכיב נפרד, כי פה, אם אני אשים V, אז יראו בדף הראשי של הקורס, יראו את כל המלל הזה, ומהר מאוד הדף הראשי של הקורס הופך להיות משהו עם המון מלל, ולא נעים לצפייה, וכדאי שהדף הראשי של הקורס יהיה ככה כמו במוקים, שיהיה נקי ושיהיה ברור. אז אני פשוט עשיתי רכיב של דף מעוצב, והכנסתי את ההסבר להערכת עמיתים. אם אני אלחץ עליו, אז הנה ההסבר. ופה אפילו הכנסתי עוד משהו שאנחנו נדבר עליו, על העניין הזה של למנוע תלונות על הערכות שונות של מעריכים שונים, שנותנים על אותה עבודה ציונים שונים. נראית כל ה... אני מדגיש את הדברים האלה, כי כל הקטע הזה שאני קראתי לו פסיכופדגוגיה, כל ההכנה המנטלית והפדגוגית של הסטודנטים, היא מאוד חשובה בהערכת עמיתים. אז... ובכלל, כיוון שהסשן הזה מוקלט, אתם בהקלטה תמיד, תמיד תוכלו לעצור את ההקלטה ולראות בדיוק מה אני כתבתי פה, אז אני לא מציג את זה. ועכשיו אנחנו הולכים להגדרת הציונים. מיקי, אני סקרן כרגלי.
אם היינו עושים איזשהו שינוי מסוים בממשק, נגיד אם היה מצב של אייקון של מאוס אובר, והסטודנט היה עובר מעל הכותרת של הפעילות בעמוד הראשי, ומקבל את ההסבר, זה היה רלוונטי? או אלמנט של נפתח נסגר, יש כל מיני אלמנטים במודל אולי ובמקומות אחרים שדברים נפתחים ונסגרים, מתכווצים ונחשפים. האם זה היה עוזר מבחינת העיצוב? תראה, אתה יכול לראות שאני בקורס. כי אני מרגיש שזה מפורק על כמה מקומות. אתה יכול לראות שאני בקורס, עברתי למשל לפורמט של כפתורים. כן. מהסיבה הפשוטה והמוזרה שהסטודנטים לא היו מודעים לזה שהם יכולים לפתוח ולסגור את יחידות הלימוד. הבנתי. למרות שאני אומר להם את זה, ולמרות שזה כתוב, זה פשוט כתוב ביחידה, סטודנטים אחרי זה אומרים לי, הקורס הזה הוא כל כך ארוך, הוא בלתי, מאוד קשה להתמצא בו, ואני אומר, אבל אתה אמור רק היחידה שאנחנו נמצאים בה עכשיו אמורה להיות פתוחה. כלומר, מה שאתה מציע, הדבר שמאוד מאכזב בכל ההצעות האלה, שברגע שאתה עושה אותם, אתה מגלה שזה לא עובד כמו שאתה מצפה שזה יעבוד. כלומר, אתה מכין משהו מתוחכם, אבל הסטודנטים לא ידעו להשתמש בזה. אתה אומר אין להם אוריינות דיגיטלית לסוגי... אני אפילו לא הייתי אומר אוריינות דיגיטלית, שאני מתכתב עם אנשים במיילים, הם עושים לי השב, ושואלים אותי על מה שכתוב בתוך המייל, בתוך, אתה יודע, 2 סנטימטר. כן, כן, כן. כולל אני מדבר עם מורים שאני מתכתב, אנשים אורייני מידע וידע, אז אני לא יודע איך להתייחס לזה, ככה זה בני אדם, בני אדם לא... גם אני לפעמים פותח את המקרר, מחפש משהו ולא מוצא, וזה נמצא לפני העיניים שלי. כן. זה בעיה של בני אדם, בוא ניקח את זה כנתון, ואני רואה הבדל בקטע הזה בין, יש לי עכשיו קורס שהסטודנטית שהכי לא מצליחה בו והכי זה, כל פעם שהיא כותבת לי על דברים שממש מופיעים לקורס והיא לא רואה, היא כל פעם מתחילה את המכתב שלה בזה שהיא אומרת לי, אני בא מתחום האינטרנט, מתחום מערכות אינטרנט, פיתוח מערכות אינטרנט, כלומר אני בתחום, רק אני לא רואה איפה, וכל השאלות שלה זה והיא, וכל האלה שלא ראו מחשב אף פעם, מסתדרים בקורס יותר טוב. הבנתי. זה לא שלא אינטליגנטית. כלומר, בני אדם זה יצורים מורכבים ומוזרים. בואו לא ננסה להבין אותם יותר מדי. יש אנשים... טוב, צריך אולי מכל הכיוונים לנסות, בכל מיני... כן, בדיוק. בדיוק. איפה היינו? בציונים, רצית להתקדם לציונים. כן, היינו פה... אני צריך לבחור במה שמיוחד בערכת עמיתים, בכל רכיב במודל יש בהגדרות ציונים כמה נקודות רוצים לתת לרכיב הזה. בערכת עמיתים אני צריך להחליט מה יהיה ציון ההגשה ומה יהיה ציון ההערכה. המערכת לבד, כמו שאני אסביר עוד מעט, היא תחלק את הציון ל2 ותיתן ציון לחוד על ההגשה וציון לחוד על המהימנות הבדיקה של הסטודנט. עוד נדבר על זה הרבה, אבל פה אני צריך להגדיר. עכשיו, המטלה, אצלי בקורס, המטלה שווה 16 נקודות. ככה יצא, כי היו לי שם מספר שאלות, נגיד שהיו לי 4 שאלות, וכל שאלה 4 נקודות, יצא לי 16. אז אני צריך להחליט כמה אני מחלק להגשה וכמה אני מחלק להערכה. ברירת המחדל של המודל זה ש80% מהציון הולך להגשה ו20% הולך להערכה, למהימנות. וכמו בכל רכיב במודל, אנחנו יכולים להחליט שהצבירה זה 100 נקודות, ואז בדף הציונים של הקורס אני צריך לקבוע מה המשקל בציון. כלומר, אני יכול לקבוע שמטלה היא 100 נקודות, ולתת לה משקל של 0.16, או אני יכול ברכיב המטלה עצמו, ברכיב עצמו, להגדיר את המספר האבסולוטי של הניקוד, 16 נקודות. זה מה שאני יותר אוהב, כי אני יותר אוהב שמבחינת המשחוק, הסטודנטים צוברים ניקוד, עוד 16, עוד 15, עוד 20, והם רואים איך הם מתקרבים ל100, וזה מדרבן אותם, אני גם פותח את כל הקורסים תמיד, הקורס כולו פתוח, זה מדרבן אותם לרוץ קדימה, לצבור נקודות,
אז לכן אני נותן את המספר האבסולוטי. אז לגבי החלוקה, החלוקה של המודל של 80-20 בעיניי היא לא חלוקה טובה, כי כיוון ש-20 אחוז זה מעט מדי, והסטודנטים יכולים להגיד לעצמם, לא, לא, לא שווה לי להתאמץ, יש הרי פיתוי, פשוט לתת ניקוד נגיד מקסימלי ולא לבדוק את העבודה, לחפף. ולכן אם רוצים בדיקות רציניות, כדאי שהחלק של המיימנות של הערכה יהיה גדול יותר מ-20 אחוז. אני פה חילקתי את זה ל-10 ול-6, שזה בערך שליש ושני שליש, שליש על הגשה ושני שליש. לפעמים אני אפילו מגיע לחצי וחצי. אני גם אוהב שציון ההגשה הוא עגול, 10 נקודות, בהמשך נראה למה זה כדאי. כשאני עושה איזשהו פיקוח על המיימנות של הסטודנטים, נוח לי לעבוד עם מספרים עגולים, נראה את זה בהמשך. אבל בקיצור, מה שאמרתי, אני מסכם את מה שאמרתי, פה אני קובע את סך הכל הניקוד של הפעילות, שמוגדר אצלי בקורס בתור 16, וחילקתי מה להגשה ומה להערכה. אז אם אין שאלות, אני אמשיך הלאה. הגדרות הגשה. פה במודל החדש שלנו, אחת הבעיות היחידות זה שאני נכנס לתוך האורחים האלה, אז הם מוצמדים לי בפעם הראשונה בצד שמאל, אני צריך פעם אחת להצמיד אותם. מיקי, זה לא האורך הסטנדרטי של מודל, אתה יודע, הם כן, שמו לך האורך. זה בעיה בפני עצמה, זה האורך הישן של המודל. כן. זה לא האטו, אבל יש לו, למשל, אני יכול לקבוע את הגופן, ואני יכול, יש גם כבר... בחדש אפשר, גם בחדש. אני בחדש, בשתי שורות, יש שם דברים שחסרים. חסרים שם מלי צבעים. לא, אפשר להדליק את זה. נדב, זה לא ברירת מחדל של המכללה. הבנתי. כן, כן. אני משתמש באורך הישן, שאומנם הוא ישן, אבל יש לו יותר אפשרויות. יכול להיות שזה חוסר ידע שלי, ואפשר, בחוץ משני השורות של האטו, אפשר להגיע לעוד אפשרויות. תמורת סכום סמלי, אני בטוח שאפשר לעשות משהו. אוקיי. אתה יודע, לאסוף מהמרצים. אוקיי, אז נדבר על זה. אבל בהגדרות ההגשה, אני פשוט כותב את המינימום שצריך, על מה צריך ללחוץ בשביל להגיש. וכשאני רוצה לעשות את ההגדרות הגשה, בכלל, כשאתם רוצים לעשות הגדרות הגשה לכל משימה, מאוד חשוב להיכנס בתור הסטודנט, להיכנס למשימה עם השם של הסטודנט. אני לא אראה את זה עכשיו, אלא אם כן תבקשו ממני, אבל אני יכול, בכל מקום שאני רואה, למשל ברשימת המשתתפים, אני יכול ללחוץ על השם של הסטודנט, להגיע אל הפרופיל שלו, ובפרופיל שלו יש לי אפשרות להיכנס בתור סטודנט זה. ואז אני רואה ממש את הקורס כמו שהסטודנט רואה, אני נכנס לתוך המטלה שאני הגדרתי, ואני רואה בדיוק מה הסטודנט רואה, אם הוא רואה את הלחצן התחלת ההגשה שלך, אני לוחץ על זה, אני רואה בדיוק מה הוא רואה, אני נותן לו פה הוראות קצרות וברורות, בדיוק 1, 2, 3, איך מגישים את העבודה. אני פה מתחיל לצבור יותר מדי לשוניות, מקווה שזה מבלבל אותי. איפה אנחנו? פה. לא, כן? לא. תרענן את הדף ליתר ביטחון. אנחנו בקורס הזה, נכון, אנחנו כן, בקורס זה. הזה. פה אנחנו, פה אני כבר הגדרתי על זה בצבע ירוק, על כל פנים אני חוזר לאיפה שהיינו, צברנו את הניקוד, הגדרות ההגשה, ובואו נרד הלאה. פה הוא שואל אותי בדיוק כמו במטלה, מה הסטודנטים יצרפו למטלה, אז כמובן יש את חלונית ההגשה שהיא חשובה, ויש את האפשרות לצרף קובץ, שתהיה חשוב פה אפשרות לצרף קובץ, מספר הקבצים של ההגשה לא חשוב, כלומר אתם, לפעמים זה כן חשוב, אתם צריכים להחליט בשביל עצמכם, אם אתם רוצים להגביל רק קובץ אחד, כדי שלא יבלבלו לכם את המוח, אבל אז יגידו לכם שהגשתי ומשהו חסר וצריך לפתוח לי.
על כל פנים, כשהערכת עמיתים תהיה בשלב ההגשה, תמיד אפשר לחזור לשלב הזה, למחוק את הקובץ שהגשתם, לדרוס אותו בקובץ אחר, אז זה לא כל כך משנה. בקיצור, פה אני לא... הגודל ההגשה זה הגודל המקסימלי, זה לא כך חשוב. עכשיו, פה זה מאוד חשוב, הגשות מאוחרות. 1 ג'יגה? מה? כתוב פה 1000 מגה בייט? זה המקסימום של המערכת, אף אחד לא מעלה, אנשים פה מעלים טקסטים קצרים של כמה קילו בייטים. זה יכול להיות, זה יכול להיות חשוב שכשמגישים הצגות... או וידאו. לפעמים צילומים של מעבדות חק, כל מיני מעבדות. כן, לא, או שווידאו. כן, אבל טוב, הפתיע אותי. כן, סבבה. כן, הפתיע, כי בדרך כלל אתה מצפה שמנהל מערכת יגביל את זה ל... כן, 20 מגה, מה זה? כן, כדי שהמערכת תעבוד מהר יותר, לא להצליח. אבל כרגע אנחנו לא חווים בעיה. טוב, יפה. מה שחשוב פה מכל הסיפור הזה עד כה, זה הגשה מאוחרת. ברגע שאני אראה איך אנחנו נגיע לזה, אני רק אקדים, כשנסיים את שלב ההגשה ואני אעבור לשלב של הערכה, ואני אלחץ על הערכת עמיתים, סטודנט שלא הגיש, קודם כל הוא לא יקבל הערכת עמיתים, כמובן, כי הוא לא הגיש, וב' אני אצטרך להגדיר האם אני מרשה לסטודנטים שלא הגישו לעשות הערכה לאחרים. והתשובה היא כמובן לא, מי שלא הגיש ולא מכיר את המשימה, אני לא רוצה שהוא יעריך אנשים אחרים. אבל אם אני כותב פה הרשה הגשות לאחר המועד הסופי, אז גם כשהתחילה הערכת עמיתים כבר, הסטודנט עדיין יוכל להגיש. אף אחד לא יעריך לו את העבודה, זה המרצה יעשה את זה, מרצה או עוזרי הוראה, אבל הסטודנט יכול להגיש ועדיין לקבל לפחות את השני שליש מהניקוד על ההגשה, גם אם הוא לא ישתתף בהערכה. לגבי מרצים שאוהבים לתת קנס על זה שהסטודנט... על זה שהוא אחר ולא הגיש, הוא יקבל את הכנס בזה שהוא לא ישתתף בערכת עמיתים, והוא יפסיד את השש נקודות של המשימה הזאת, אבל לפחות שיגיש. שאלות עד כאן? בינתיים הרוב הדברים זה היו דברים... אם אתה תשנה את ההגשה מאוחרת, לאחר שאתה הגדרת את המשימה בלי ההגשה מאוחרת, זה יקלוט את זה, או שזה לא יקבל את השינוי? כן, זה יקלוט את זה, זה יקלוט את זה בכל תנאי. אוקיי. מה רציתי לעשות? כן, רציתי את זה. זה יקלוט את זה בכל תנאי. האמת שכשהייתי צעיר ואמיץ, אפשר גם אני, ברגע שיש לך כמה אנשים שמאחרים, אתה יכול לצרף אותם להגשת העמיתים, בזה שאתה מבקש מהמערכת עוד פעם להקצות עבודות חדשות, ואז המערכת החכמה של המודל, קודם כל, שואל אותך אם אתה רוצה לדרוס הגשות, הקצאות קודמות, אתה אומר לה לא, ואז היא מאפשרת לך להקצות עבודות בתוך הקבוצה הקטנה שהגישה באיחור, כלומר, אם אתה רוצה שגם הם יבדקו בינם לבין עצמם. אבל במשך הזמן הבנתי שחבל על המאמץ הזה, יש דרכים יותר יעילות לעשות את זה, נראה בהמשך, איך אני נותן התראה למאחרים, ואני מחכה להם קצת, ובסוף רובם מגישים והכל בסדר. על כל פנים, שוב, ההוראות להערכה, אנחנו נראה שיש לנו מכוונים מאוד מדויקים בזמן הערכה, איך הסטודנט מעריך, וזה מאוד חשוב. פה זה הוראה מאוד כללית, העריכו לפי הקריטריונים שתראו בזמן בדיקת העבודה, את הקריטריונים אני אראה לכם עוד מעט, מאוד חשוב להכין אותם טוב, ותראו את המשקל ואיך לנקד, פה זה ראות כלליות. ושבכל מקום שאתם נתתם ציון, תנמקו למה הורדתם ניקוד או למה לא, תנמקו את הנימוק שלכם. עכשיו עוד פעם, יש פה עוד פעם דבר חשוב, הסטודנטים רשאים להעריך את העבודות שלהם. אני, כשאני עושה הערכות עמיתים, אני אוהב לשלב בתוך הערכות האלה הערכה עצמית. כלומר, אצלי למשל הסטודנטים, תכף נראה, כל סטודנט יקבל לבדוק 3 עבודות, הוא יצטרך לבדוק 3 עבודות, אני רוצה שאחת מהשלוש עבודות תהיה עבודה שלו, שסטודנט יעריך את עצמו. יש לזה כל מיני מטרות, גם ברגע שהוא העריך אחרים, לפי מכוון מאוד מדויק, כשהוא בא להעריך את העבודה של עצמו,
הוא מתייחס לעצמו כבר בצורה אחרת, בצורה הרבה יותר ביקורתית. דבר שני, זה גם נותן לו בכל זאת הרגשה טובה שיש לו השפעה על הניקוד של העבודה שלו. כי הוא זה שיכין את העבודה, הוא חושב, ולפעמים הוא גם צודק, שהוא מבין את העבודה של עצמו הכי טוב. אז שיהיה לו את המקום שלו לתת הערכה וציון על העבודה שלו, וגם להעריך שניים אחרים. אני אגב תמיד מבקש שקודם יעריכו את שני האחרים, ואז כשהם רואים, הם בהתחלה הם בטוחים שיש רק תשובה אחת לכל דבר, ופתאום כשהם נתקלו בתשובות אחרות, הם מתייחסים לתשובה שלהם בצורה יותר ביקורתית, כי הם רואים שאפשר היה גם לענות דברים אחרים, ואז הם מעריכים את עצמם. אז פה אני מסמן את זה, אני נותן את האפשרות, אני לא חייב להשתמש בזה. תכף נראה, כשאני מקצה את העבודות, שם אני קובע האם כל סטודנט יקבל גם את העבודה שלו או לא. אבל פה לשם ביטחון אני כבר מכין את האפשרות שאם סטודנט מקבל עבודה שלו, הוא יכול להעריך אותה. מיקי? כן. זה מיקי. אפשר לשאול על הערכה של אנונימית? יש את זה? אני לא זוכר פשוט. כן, הערכה אנונימית, הערכה אנונימית, לא רק שיש, אני גם שמתי את זה אפילו ראשון, מאוד חשוב אנונימית, ואנחנו נראה אם זה ברירת מחדל, או צריך לכוון את זה בהרשאות של הרכיב. כן. השאלה אם זה פה, בדף של ההגדרות הראשונות. לא. לא, זה, אני אראה לכם, נגיע לזה, זה מאוד חשוב. עכשיו... השאלה הייתה איך בא לידי ביטוי הקטע של הערכה עצמית פה, אם זה אנונימי, אז הוא ינחש שזה הוא כאילו? לא, את הערכה עצמית הוא יודע שזה עבודה שלו, הוא מזהה את... אני אומר להם, אתם תקבלו שלוש עבודות, שניים של עמיתים, אנונימיות לגמרי, ואת העבודה שלכם. הבנתי, הוא יראה שזה כאילו... העבודה היא אנונימית, אין את השם, אבל... מן הסתם, כשהוא יתחיל לקרוא את העבודה, אז הוא יזהה שזה עבודה שלו. אוקיי? העבודה אנונימית, הכל אנונימי, וזה מאוד חשוב, ונראה איך אנחנו עושים את האנונימיות הזאת. למרות שאם אתה כבר שאלת, יש מקרים שאנשים רוצים להשתמש בערכת עמיתים ברכיב הזה, אפילו בלי לתת ציון, אלא רק נגיד בקורסים מרובי טקסטים, לעשות הערכות עמיתים על עבודות, שאנשים יעריכו אחד את השני אפילו בלי לתת ציון, אני מכיר שימושים כאלה, ואז לפעמים דווקא עדיף שלא יהיה אנונימי, כדי שהזוג שבדק אחד לשני, ימשיכו לדבר ביניהם ולדבר על הבדיקות האלה, וכל אחד יסביר לשני למה הוא עשה ככה ולמה אחרת. אבל אני מתייחס כרגע לאחת המתים סטנדרטית, עם ציון, שמאוד חשוב שהיא תהיה אנונימית. אז עוד פעם, גם עכשיו, מה שאני מראה עכשיו המשוב, זה משוב מאוד כללי, כיוון שהמשוב המדויק יהיה במכוונים שתכף נגיע אליהם, ואני יכול לצרף הגשות לדוגמה, אני לא מצרף, זמינות, וזהו, פה כבר אין לי יותר כלום, ואני יכול לחזור, לא שיניתי כלום, אני יכול לחזור אל הרכיב שלי, אני אעלה למעלה, אני יכול לחזור לרכיב שלי שערכת עמיתים, והמערכת שמה לי V, גם על זה, וגם על זה, בואו לשם ביטחון, אני אלחץ על זה רגע עוד פעם. כן, זה אותו דבר, אוקיי? ועכשיו אני מגיע לקטע של המכוונים. אני מזכיר לכם שבשקף הקדשתי את זה שזה דבר חשוב, כי מה שקורה זה, תכף נראה מה זה המכוונים של המודל, בניגוד למטלות רגילות שמרצים נותנים, מרצים תמיד נותנים מכוון אחד לכל העבודה, והמודל הוא לא רק מאפשר, הוא דורש בעצם מכוון נפרד לכל סעיף בעבודה. כלומר, אם בעבודה תלמיד נדרש, לענות על ארבע שאלות נגיד, אז לכל שאלה יהיה מכוון נפרד לגבי השאלה הספציפית. עכשיו, אם המכוונים האלה הם לא מדויקים, אז פשוט בזמן שהערכת העמיתים, המרצים יקבלו המון מיילים מסטודנטים מהסוג של קיבלתי תשובה כזאת וכזאת, אז איזה ציון אני אמור לתת לה?
אז להוריד ניקוד או לא להוריד ניקוד? האם זו תשובה מלאה או לא מלאה? ואין איזה סוף. עכשיו, פה בעניין הזה באמת צריך הרבה ניסיון. אני אראה לכם איך נראים המכוונים שלי, אבל המטרה של המכוונים האלה היא כפולה. מצד אחד לחסות את כל המקרים, שכל סוג של תשובה, הסטודנט ידע ממש בצורה טכנית ומדויקת כמה ניקוד לתת. נקודה אחת, או שתי נקודות, או שלוש נקודות. מצד שני, מה קורה אם התשובה היא, נגיד, אפילו היא לא מלאה, אבל היא מאוד יצירתית, היא מאוד מעניינת, היא מאוד מקורית, לא נתקלנו בתשובה כזאת, אז גם צריך לפתוח את המכוון. זאת אומרת, צריך גם לסגור אותו ולדייק אותו לכל האפשרויות, ובו בזמן גם לפתוח אותו למשהו יותר יצירתי ואומנותי וכן הלאה, אז תכף נראה איך אנחנו עושים את זה. אני חוזר אל הזה ואני הולך למכוונים. טוב, אתם יודעים מה, אולי אני אלך לקורס קודם. כדי שלא נראה כל הזמן את ההצמדה הזאת לשמאל. אתה יכול אולי להחליף את האורך בפרופיל שלך. ניסית? עושה את זה עכשיו. אוקיי, אני אעשה את זה. אני לוחץ על הפרופיל שלי. העדפות? העדפות. קודם כל, בואו ניכנס למקום הנכון. אני אכנס אל הפרופיל שלי. יש לי העדפות. כן. תכף נחזור לזה. בעדפות, יש לי העדפות אורך תוכן. וזה האורך המעוצב עם השלוש שורות. ניקח את האטו. ונעשה שמירת שינויים. ונחזור לקורס. אפילו back, back, back. או לחיצה ארוכה. כן, לא. כן. נחזור לקורס. ורענן. ואני רענן. מה שהראיתי עכשיו זה גם חשוב, לדעת להגיע לעדפות. יש שם עדפות מסרים, עדפות הודעות, עדפות של עדפות מולטימדיה, עם העדפות מדיה, האם המסננים, אם הכישורים הופכים לכם לסרטונים אוטומטית או לא, כל מיני דברים כאלה, הכל מסדרים שם, כדאי להכיר את זה. אז בואו נראה את המכוונים. קודם כל כללית, לפני שאני מתחיל, המודל נותן לי מספר מכוונים, ואם אני צריך, כל פעם שאני צריך מכוונים נוספים, אני פשוט לוחץ ומקבל עוד. כל מכוון שהוא ריק, המודל פשוט יתעלם ממנו, הוא לא ייכנס לי לתוך מה שהסטודנט יראה. עכשיו, המכוונים האלה יחסית קל להכין אותם, כי אני הולך להוראות המשימה, ובמשימה אני פשוט לוקח את הסעיף מכל ההוראות של סעיף אחר סעיף, כל סעיף בהוראות המשימה, נגיד היו חמישה סעיפים עבור הסטודנט, אחד תעשה ככה, שתיים תעשה ככה, אני לוקח כל סעיף כזה, מדביק אותו פה, ואני בונה ממנו אמת מידה, מכוון. למשל, הסעיף הראשון בעבודה היה, מתוך הסרטונים, איזה סרטון הכי אהבתם, למה, ואיזה רעיון הכי מצא חן ביניכם. זה הסעיף של העבודה. הוא היה שווה שלוש נקודות. כשאני נותן מטלה, כבר בסעיפים של המטלה, חשוב לציין כמה שווה כל סעיף בשביל השקיפות ובשביל שהסטודנטים ייקחו אחריות וידעו אם שווה להם להתאמץ או לא. כמו שקונים משהו בחנות, חשוב שיהיה אפילו על פי חוק, שיהיה את התג מחיר, שאני יודע מה אני קונה, אם שווה לי לשלם או לא. אז קודם כל, עשיתי את זה בצורה הכי מדויקת שאפשר, יש לדרג שלוש, זאת אומרת, עד שלוש, ופה אני בוחר בהגדרות, אני כותב שהניקוד המקסימלי הוא שלוש, ניקוד שלוש, ופשוט כתבתי להם, אם אין תשובה בכלל, תתנו אפס. אם יש, רק אם אין נימוק, אז תיתנו נקודה אחת, אם הנימוק הוא חלקי וקצר, תיתנו שתיים, אם הנימוק מלא, שמראה שהמגישים הבינו את הסרטון, תיתנו שלוש נקודות. וכיוון שמאוד חשוב אנונימיות,
ותמיד יש סטודנטים ששוכחים להוריד את השם שלהם, אני גם לא יודע אם הם שוכחים או שהם בכוונה משאירים את השם שלהם, אז אני אפילו בסעיפים הראשונים אני מבקש להוריד ניקוד, להוריד ניקוד, אם הסטודנט ציין את שמו, אם השם מופיע על העבודה, ושהסטודנטים, זה חשוב להצלחת הערכה שזה יהיה אנונימי. עכשיו, שימו לב שפה אני פתחתי את המכוון, שאם התשובה היא יפה, יצירתית, אני גם רוצה שהסטודנטים הבודקים יקבלו את ההרגשה שהם כמו מורים, שהם לא אוטומטיים שרק ממלאים טופס, שיש להם את השיקול דעת להחליט משהו פה יצירתי, מיוחד ויפה, אז אפשר להוסיף נקודה במקום שירדה נקודה אחרת. עכשיו, זה פה נקודה חשובה, וגם סטודנטים שואלים, למשל, אני רוצה לתת בונוס. בונוס בסעיף מסוים. סטודנט ענה בסדר, אבל הוא ענה יותר מבסדר. כולם ענו רבע עמוד, והוא ענה שני עמודים. נגיד על המס... אני רוצה לתת לו בונוס. אז איך אני יכול לתת בונוס בערכת עמיתים? אז התשובה היא, אני לא יכול לתת בונוס בערכת עמיתים. אני כמרצה, כמובן אני יכול, אני תמיד יכול להיכנס לדף הציונים שנקרא הזנת ציונים כוללת, ושמה לדרוס את הציון הסופי בכל מה שאני רוצה. אבל בתוך הפעילות עצמה, אם סטודנט רוצה להוסיף נקודה, אני אומר להם, תחכו, ברגע שיהיה לכם סעיף שבו אתם הורדתם נקודה על משהו, תכתבו במשוב של הסעיף שהורדתם נקודה כי כך וכך, אבל בתור בונוס על סעיף קודם, על סעיף 2 נגיד, אני מוסיף לכם את הנקודה, ולכן בסך הכל קיבלתם את כל הנקודות. אנחנו נראה, כשהסטודנט בודק את העבודה, הוא רואה את המכוון, יש לו מקום ללחצן לבחור את הניקוד מ-0 עד 3, יש לו תיבה לנמק תשובה מילולית, משוב מילולי, למה הוא נתן את הניקוד שהוא נתן, למה הוא הוריד או לא. השלוש פה זה מתוך ה-10 או מתוך ה-16? השלוש פה זה מתוך ה-16. אוקיי, אבל הנושא הזה מבלבל קצת, אנחנו עוד נראה אותו, אוקיי. מתוך ה-16, אם הסטודנט קיבל 16 מכל הבודקים שלו, וזה הממוצע, ומגיע לו 16, אז המודל ימיר את ה-16 ל-10. כי המודל צריך מקום לתת עוד 6 נקודות על המיימנות. אז נגיד סטודנט שיקבל 14 מתוך 16, יקבל נגיד 9.5. אנחנו נראה את זה אחר כך, זה קצת מורכב. וגם נראה איך אנחנו בקטע הפסיכופדגוגי, איך אנחנו מנגישים את המורכבות הזאת לסטודנטים שרוצים לדעת למה קיבלתי ככה, למה קיבלתי ככה. אתם כבר מבינים שזאת פעילות שצריכה הרבה ניסיון כדי שהמרצה לא יהיה מוצף בעשרות או מאות מיילים על כל מיני שאלות, גם לפני ההגשה, גם בתהליך ההגשה, גם בתהליך ההערכה, ואולי הכי הרבה בתהליך של הפרסום של הציונים, אחרי שסוגרים את המשימה והכל התפרסם, והסטודנטים התחילו לשאול למה הוא הוריד לי נקודה והוא לא הוריד לי נקודה, צריך פה הכנה מאוד טובה, כדי שהסטודנטים לא יקפצו עלינו בקטע הזה. על כל פנים, פה אני מגדיר את כל ההגדרות, נכנס לזה הסעיף השני, זה פשוט העתקתי מתוך ההוראות של המשימה. ובדקתי את כל, עכשיו, לכן גם מראש, כשאני בונה משימה ואני מחליט כמה ניקוד מקבל כל סעיף, אז הניקוד שאני בוחר הוא בהתאם לכל האפשרויות שאני צופה לקבל מהסטודנטים, כך שיהיה לי קל לנקד בין 0 למקסימום את כל הדרגות שאפשר. ותמיד להזכיר את העניין הזה של, שצריך למשב את ה... זאת אומרת, לתת נימוק בתוך התיבת הערה למה בחרתי. זהו, ככה זה ממשיך הלאה, אני לא רואה פה משהו נוסף. שאלות? כן, יש לי שאלה. סך הכל הניקוד של כל אמות המידה יהיה 16? אני רוצה להבין פשוט. כן, כן. אם המטלה מוגדרת כ-16 נקודות, כן. כל אמות המידה יהיה 16, ואנחנו נראה שהמודל אחרי זה ימיר את ה-16
לעשר, כי אני קבעתי הגדרות, בהגדרות קבענו שאנחנו חילקנו את הניקוד שההגשה זה עשר נקודות, וההערכה או הציון על המיימנות של הבדיקה זה שש נקודות. כלומר, אנחנו חילקנו את השש עשרה בין הגשה לבין בדיקה. זה קצת מורכב, אבל... ועל המשקל, ראיתי שיש לו משקל אחד, לא לגעת, אתה לא ממש... המשקל אחד, אני אמרתי מקודם, שאתה יכול לתת ציון בין 0 ל-100, נגיד שאתה רוצה לתת מטלה של 20%, 20%. לא, לא, פה, המשקל של המטלה. בין 0 ל-100, ולתת שהמשקל יהיה 0.2, או לתת משקל אחד, והציון, המקסימום יהיה 20. זה נכון, אגב, לכל המטלות של המודל, לכל ההגשות, לא קשור להערכת עמיתים. איך אני מגדיר את הציון של... לא, דיברתי על משקל באמת מידה, אבל בתוך האמת מידה יש המשקל. שים לב. כן, המשקל הוא אחד. אז, אוקיי. אין מה לגעת פה, אני שואל, כאילו, בדרך כלל. נכון? לא, אין פה מה לגעת. היה פה פעם מקרה שאני התכתבתי עם נדב, של איזה בעיה שהיה קשורה למשקלים של ה... זה מאוד מבלבל. שסטודנטים שונים קיבלו, סטודנטים נגיד, שקיבלו ציונים זהים בתוך ההגשה, בסופו של דבר קיבלו ציונים שונים, בגלל שהם, נגיד אם הם קיבלו 14 נקודות, נגיד אם השתי נקודות ירדו להם על אמת מידה אחת, הם קיבלו ציון אחר מסטודנטים שהפסידו שתי נקודות על אמת מידה 3. ואני בסוף, מכל הבדיקות, טוב, אני לא אכנס לזה עכשיו, זה נושא מורכב. נראה לי זה יותר מדי מורכב. לא לגעת במשקל, מי שמתחיל... לא לגעת במשקל. אחד. שאלה, לגבי אנונימיות של בודקים, אפשר לעשות דבר כזה או שזה לא מומלץ? כן, האנונימיות, ההפך, מאוד חשוב שהבודקים יהיו אנונימיים, אחרת זה בשקף, רגע, לשקף, האנונימיות, אם הבודקים לא יהיו אנונימיים, כלומר, אם אתה תדע למי אתה בודק ומי בדק לך, ראשית יהיה לך לא נעים לתת להם, לכתוב להם דברים לא טובים, לתת להם ציון נמוך. יש הרבה סטודנטים, יש להם וואטסאפ שלהם, הם בקשר אחד עם השני, אם זה סטודנטים שנה ב' וג', אז הם כבר בכלל הלכו דרך ארוכה ביחד, הם חברים, הם מכירים, זה מאוד בעייתי. דבר שני, יכולים לכעוס עליך, אם תיתן ציון נמוך, אתה יכולים לסנוע אותך על זה, ושלא לדבר על הפוך, אתה יכול לפרגן לחברים שלך, אתה יכול לסגור חשבונות עם אנשים שאתה לא אוהב, אני כבר נתקלתי בדברים כאלה, שאנשים סוגרים חשבונות. מכל הסיבות האלה מאוד חשוב שזה יהיה אנונימי, וכשנגיע לזה, בתוך ההגדרות, אני אראה לך איפה אתה מוודא שזה אנונימי. בעצם, אם אתה כבר שאלת... אז זאת ברירת המחדל, נכון? כאילו, אנונימיות של בודק ושל נבדק. אני רגע חוזר, אני חוזר אל הרכיב שלי, הערכת עמיתים, וכל העניין של אנונימיות... נכנס בתוך הדף של הרשאות. לכל רכיב במודל יש דף של הרשאות, ששם אני קובע איך הרכיב הזה יעבוד. למשל, אם אני רוצה שבפורום סטודנטים יוכלו לתת ציון אחד לשני, דבר שאני גם עושה, בדף ההרשאות של הפורום אני קובע שלא רק המרצה יוכל לדרג, אלא גם הסטודנטים יוכלו לדרג. מכל הדיבורים, בשביל לדבר על אנונימיות, אני לוחץ פה על הגדרות, ואני הולך לדף ההרשאות. הנה דף ההרשאות שלי. אני אזיז את התמונות הצידה. דף ההרשאות בדרך כלל זה דף מאוד מפחיד. פה במודל 3-9, זה הפעם הראשונה שאני רואה את זה בעברית. כל הדפי ההרשאות הקודמים שנכנסתי, גם ב-3-7, אני לא יודע אם זה קשור לערכת העיצוב או לגרסה, הדף הענק הזה והלא ברור הזה הוא גם באנגלית נוסף לכל. עכשיו, אני אראה לך מה צריך לכוון פה, להגיע להתחלה של זה. צפייה בשמות... הנה, צפייה, בש...
צפייה בשמות המגישים, קודם כל אתם יכולים לראות לבד שהשורות הארוכות זה שורות שיש בהן גם סטודנט. רוב הדברים הסטודנטים אסור להם. ומי שיכול לעשות את כל הדברים, זה מרכז התמיכה, עוזרי הוראה, המרצה וכל זה. אם אני רוצה להוסיף הרשאה למישהו, אני פשוט לוחץ על הפלוס. אם אני לוחץ על הפלוס, אני יכול ללחוץ ולבחור סטודנט. אז אני יכול לראות מה הסטודנטים יכולים לעשות. צפייה בשמות המעריכים, זה מה שאתה יואב שאלת אותי, צפייה בשמות המעריכים, אז אני פה לא רואה סטודנט. רק העוזרי הוראה, המורה, המורה הלא עורך, המנהל, סטודנט לא יכול לראות. מה הסטודנט יכול כן לראות? יכול לראות את כל ההגשות שהוא קיבל, ההגשות שפורסמו. הגשות שהוא אמור לקבל מהמערכת, הוא יכול לראות אותם. הוא רואה את ההגשה. הוא לא רואה את שמות המעריכים. היו שנים שאני התרעתי על זה שברירת המחדל של המערכת הייתה שצפייה בשמות המעריכים, שהפעילות הזאת לא הייתה אנונימית. כלומר, אם לא נכנסת באופן מיוחד לפה והורדת את הסטודנט, אז הסטודנטים היו רואים את השמות. אני תמיד טענתי שבערכת עמיתים ברירת המחדל של המערכת צריכה להיות שזה אנונימי. עכשיו שאני נכנס פה במודל 3.9, אני גם רואה את זה בעברית, וגם אני רואה שזה קיים כברירת מחדל, אני לא יודע מי הפייה הטובה שעשתה את זה, אבל זה בסדר. אז רגע, אני רוצה להגיד על זה משהו, כי יכול להיות שזה באמת נורא קשור לפייה הטובה של סמינר הקיבוצים, ולא הייתי לוקח את זה כברירת מחדל במוסדות אחרים. כדאי לוודא את זה מול כן. המוסד, מול מי צודק. שמנהל אצלכם את המערכת. צודק. ועוד דבר, אפשר באמת לקבוע סטנדרט או ברירת מחדל לכל המערכת, אבל גם אפשר לעשות את זה ברמת הקורס. מיקי נכנס פה לפעילות מסוימת, והוא משחק עם ההרשאות שלה. אבל אפשר לראות את אותן הרשאות, אם היו נכנסים לגלגל הגדרות של הקורס, מהעמוד הראשי של הקורס. ואז כל שינוי היה תופס לכל פעילויות הערכת עמיתים באותו קורס בלבד. אז שלוש רמות של משחק. מערכתי, קורס ורמת פעילות בודדת. לרמה מערכתית צריך כנראה להגיע לאיזשהו קונצנזוס. הנה, אני נמצא בקורס, אני לוחץ על הגדרות, קורס. יש לך פה הרשאות? זה אגב, עוד פעם, זה הגדרות של מודל 3.9, זה נראה קצת אחרת. כן, זה נראה אחרת קצת. עריכת הגדרות הקורס זה פה, אלה הגדרות. לא. הרשאות. כנראה זה לא זמין, או משהו. ככה. אני את דף ההרשאות אף פעם... מה עם הגלגל? רגע, הגלגל צד שמאל, הגלגל צד שמאל למעלה? למעלה? או, בכיוון, אפשרויות נוספות, זה נראה חבוי כזה. לא, אין לך את זה. כן, אני את הדפי ההרשאות, אני רק בתוך הרכיבים עצמם. משתמשים. יכול להיות שבגלל שאני לא מנהל... משתמשים? אני מרצה מן השורה... אז זה מה שהמרצים רואים. אתה יכול ללמוד מזה שמרצים לא יכולים לשחק עם ההרשאות, צריכים לבקש מהמנהלת של המודל, מהאדמין, אבל מאוד, בהקשר לשאלה של יואב, לדעת שיכולה פה להיות מלכודת, כלומר, מרצים שלא יודעים, הם עושים את הערכת עמיתים, ופתאום כל הסטודנטים יראו אחד את השני, ואז זה כבר יהיה מאוחר מדי, כי כבר הם כבר ראו, למרות שאפשר אולי להקצות מחדש. זה שמה. זה נושא רגיש, וזה נושא מאוד מאוד חשוב, העניין של האנונימיות. יכול להיות שזה במשתמשים, מיקי אמר לנו שאולי זה במשתמשים. זה שם, בדקתי. כן, בדקת? משתמשים? ניהול הקורס משתמשים. למטה, למטה קצת? פעם למה? לא, אחור. לא, מיקי, תסבק. משתמשים ליד ניהול הקורס, בטאב השני. שם יש לך הרשאות. הרשאות, בדיקת הרשאות. לא, ימינה. לא, לא בדיקה, המילה הרשאות עצמה. זה. חגיגה. כן, עכשיו השאלה, אבל איך אני מוצא פה מכל ההרשאות... למעלה יש לך סינון. תעלה למעלה רגע, אתה פשוט כותב... הערכת עמיתים.
כן, במס... כל דבר, אפילו, מה אמרנו? וורקשופ. באנגלית. או אתה יכול לכתוב צפייה במשתמשים. פעילות הערכת עמיתים. מה? עמיתים. צפייה? כן, צפייה. אז זה מראה את כל הדברים שקשורים לצפייה, לא רק... לא, יש בלי סוף, יש בלי סוף. כן. כן, הנה, צמצם, אופה. כן, אבל הבעיה שמי שלא מכיר את זה, הוא לא יודע שזה נקרא צפייה בשמות... לא ברור שחייבים... אני הגעתי לשם הזה מתוך ההרשאות. כן. אני רוצה מניסיון שזה צריך להיות בממשק של המטלה. של הערכת עמיתים, סליחה. בממשק עצמו... אני גם לא מבין את הרעיון, למה צריך להיכנס להרשאות של כל הקורס, אם אני רוצה לעבוד פה על רכיב ספציפי. ולי, יש לך? כן, מיקי, נראה לי שצריך פשוט להעביר את התכונה הזו, את הגישה אליה, לתוך הממשק הפנימי של הגדרות הערכת עמיתים. שלא צריך לחפש אותה בהרשאות. איזה נחמד, איך היה לכם? אפשר לסגור, זה מיקרופון. אתה סוגר? סגרתי, כן. יופי. לי נראה יותר רגיוני ללכת אל הרכיב עצמו, כי בפורום אני ארצה אולי משהו אחר, כלומר, אני כרגע מדבר על פעילות ברכיב מסוים, ורק בו אני צריך את מה שאני רוצה עכשיו, אני לא צריך את זה באופן כללי. כן, אבל אני חושב שהאנונימיות... המנגנון הזה צריך להיות בצורה מאוד ברורה, בתוך ההגדרות של הפעילות, שלא צריך לחפש אותו בהרשאות. כן, נכון, אני מסכים. אני מסכים, זה נכון, נכון, בהחלט. זה יכול להיות שיפור. גם בקוויז זה ככה, בבוחן, מבחן, איך שקוראים לזה. גם שם צריך ללכת להרשאות אם רוצים להסיר כן. שמות של הסטודנטים. כן, טוב, בואו נתקדם. נמשיך. כן, אנחנו בואו נגיע עכשיו אל אולי הדבר העיקרי. ניכנס לפעילות עוד פעם. אנחנו אז עשינו את כל ההגדרות, בנינו את המכוונים, ועכשיו אני בשלב ההגשה. שלב ההגשה... אני פשוט רואה את הסטודנטים אחד אחד איך הם מגישים, מעלים את המשימות שלהם, ואני רואה כמה הגישו וכמה לא. המערכת אומרת לי, זה אגב מקרה נדיר, דווקא בקורס בימוי וקולנוע, שנה א', רוב הקורסים שלי זה תואר שני, טכנולוגיה בחינוך, אלה הכי טובים. אולם הגישו, אבל תכף תראו, מה אני עושה כדי שכולם יגישו. אז המערכת סימנה לי פה וי ירוק, בגלל שיש לי 26 מתוך 26, בדרך כלל זה לא יהיה המקרה. רגע שנייה אחת. פה אני... מאוד נוח בערכה הזאת לעבור לקורסים אחרים. סליחה, הערכות עמיתים. כן. תכף נגיע לפה, תכף אני אראה לכם. נגיע לפה, נראה כמה שלא הגישו. על כל פנים... אני רואה כל מי שהגיש לי, וכשהזמן, אני כמובן כל שבוע שולח מייל, אני גם מזכיר שנגיד מחר, ביום ראשון, נגמרת הערכת עמיתים, אני הכנתי לי, יש לי, אני, מה שאני נוהג לעשות, אני מחכה עד שנגמר, אני מחכה עד אחרי התאריך. אני גם כדי שיהיה לי, כיוון שיש לי הרבה קורסים, נוח לי שהשבוע יהיה קלנדרי מיום ראשון עד יום ראשון, למרות שכל קורס הוא בתאריך אחר. אז אני מגדיר לכל הקורסים שלי, שיום ראשון זה היום האחרון להגשה של משימה, לא משנה אם הקורס מתקיים ביום שלישי או ביום חמישי.
זה גם דבר שאני ממליץ, כדי שאני לא, אחרת אני אתבלבל בין הקורסים השונים, וביום שני בבוקר, אני הולך לפה, עוד לפני שאני נכנס, המודל אומר לי כמה הגישו מתוך כמה, ישר אני רואה שכמה חסרים, אני ישר רואה מי לא הגיש. עכשיו, מה שאני עושה זה, אני הכנתי לי תזכורת קצרה שכתובה בשני המינים, שני המגדרים, זה טוב גם לזכר וגם לנקבה, אני יכול לשלוח את זה לכולם, אני הולך דווקא למערכת של המכללה, של המכלול, של ראשים, שהיא מאפשרת לי לשלוח מייל, גם אם העתק ל-SMS, שאת זה במודל אני לא יכול לעשות, וכשאני מגיע לדף הזה של הסטודנטים, אני פשוט משווה, אני פשוט עובר באל-טאב, אני עובר, זה הרי מסודר לי באותו סדר, כל מי שלא הגיש משימה שיש פה שורה ריקה, אני הולך לדף של המכלול ואני מסמן וי, ובתוך כמה שניות סימנתי את כל האלה שלא הגישו עדיין, ואני שולח להם, הם מקבלים את זה ל-SMS, אז הם ישר מגיבים לזה, כולם אומרים תודה, תודה שהזכרת לי, יש פה התייחסות אישית, זה חוזר אליי אחר כך עם דיווידנד בסקרי הוראה, זה מומלץ בכל מקרה, ובדרך כלל התשובות של אוי, צודק, שכחתי, התבלבלתי, חשבתי שהגשתי, אבל זה מסדר את רוב הדברים, 70-80% מאלה שלא הגישו, בעקבות ההתראה הקצרה, נותן להם עוד יום, ואז הם, זאת אומרת, אין לי שום בעיה להתחיל עם מערכת עמיתים ביום שני, לא חייב, ביום שלישי נגיד, לא חייב להיות בדיוק ביום שני, מה גם שיש לי עוזרות הוראה, והן ממילא אומרות לי שהן יכולות להתחיל את הבדיקה של מערכת עמיתים, אנחנו נראה שגם מרצה צריך לבדוק שם כל מיני דברים, תכף נגיע לזה, חבל, לא רוצה לדבר סתם, בקיצור, לפני שאני סוגר את הערכת עמיתים, אני שולח תזכורת, ואני חוזר לראות. ברגע שחזרתי לראות ואני רואה שהכל בסדר, או שלפחות מיציתי כמה שיותר את מקסימום המגישים, כי כל מי שלא הגיש מבחינתי זה חבל שהוא יהיה מחוץ לפעילות, וזה יחזור אליי אחר כך גם כן בצורה כזאת או אחרת. אני הולך, לפני שאני עובר לשלב הבא של האחות עמיתים, אני הולך לשלב החשוב של הקצאת ההגשות. אוקיי? זה לב העניין. פה אני קובע מי יקבל מה. כמה עבודות יקבל כל סטודנט, אז בואו נעשה את זה. בואו, אני אעשה את זה לאט. אז קודם כל, יש לי שלוש אפשרויות של הקצאה. הקצאה ידנית זה שאני בוחר לכל סטודנט את מי הוא יבדוק ומי יבדוק איתו. הקצאה ידנית. זה הלשונית הראשונה, אני הולך אל הסטודנט, זה הסטודנט, ואני פשוט בוחר מכל תלמידי הקורס, אני בוחר את מי התלמיד הזה יעריך. יכול להיות שבמקרים מסוימים של קבוצות קטנות, יש לכם עניין שדווקא מישהו מסוים יעריך מישהו מסוים, אני לא משתמש בזה, אוקיי? אני משתמש בהקצאה אקראית. יש גם הקצאה אקראית מתוזמנת, וזה כמו אקראית, רק אני אומר למודל, תעשה את ההקצאה הזאת עוד שבוע וחצי. אני לא רואה סיבה להשתמש בזה, כי עוד שבוע וחצי אני אכנס למערכת, ואני אעשה את ההקצאה הזאת, ואני באותה הזדמנות רוצה לראות גם כמה הגישו, והאם זה נכון לעשות את ההקצאה הזאת, אז לכן גם בזה אני לא משתמש אף פעם. אני משתמש רק בזה, בהקצאה אקראית. זה יותר למוקים אוטומטיים, למידה עצמית, שאין הרבה... כן, זה לא שימושי לנו. עכשיו, בהקצאה, ברירת המחדל של המודל, זה מספר המעריכים, 5, ולא הבנתי אף פעם את ההבדל בין הגשה, בין לכל הגשה לבין לכל הערכה. אם אני קובע 5, זה אומר שכל סטודנט יקבל 5 עבודות לבדוק, וזה גם אומר שכל סטודנט יבדוק 5 עבודות של אחרים. אלא אם כן, יש תמיד אם המערכת לא מצליחה, כשהיא מחלקת לחמישיות, בסוף נשאר עודף, היא לא מצליחה לתת, אז ייתכן שסטודנט מסוים יקבל פחות, יקבל רק 4 עבודות או 3 עבודות,
כי לא נשארו מספיק עבודות לחמש. אבל החמש אומר כמה עבודות הסטודנט יבדוק וכמה הוא יקבל. המודל, ברירת המרדל זה חמש, והמודל טוען, ואני מסכים עם זה, שרמת הדיוק, כלומר המהימנות של חמש בודקים, היא הרבה יותר גבוהה ממהימנות של מרצה. אוקיי, זה מהימנות מאוד גבוהה, תכף נראה איך זה עובד, זה לא טענה של מודל, זה מגובה במחקר אקדמי. כן, כן, נכון, אבל מה הבעיה? שלבדוק חמש עבודות זה הרבה. כן. אם אתם עושים בקורס, יש לכם בקורס הגשה אחת של עבודה מרכזית, וזה המטלה שלהם, אז בהחלט הייתי ממליץ חמישה בודקים, גם שכל בודק יראה חמש עבודות שונות, וגם כדי שתהיה פה מהימנות, יש לזה הרבה יתרונות. אבל בקורס, כמו הקורס שלי, קורס מקוון רגיל, שמבוסס על מטלה שבועית, וכל שבועיים שלוש אתם עושים מערכת עמיתים, ולתת להם, אני רוצה להקל עליהם עד כמה שאפשר. אז המספר המינימלי שאני יכול לתת, המספר צריך להיות אי-זוגי. תכף אני אסביר למה. אני בוחר שלוש. שלוש זה האי-זוגי הכי קטן שיש. אם הייתי נותן אחד, אז זאת אומרת, כל סטודנט היה מקבל הערכה מסטודנט אחד, הסטודנט טעה או חיפף, אז אין פה שום מהימנות. אני בשביל מהימנות, צריך השוואה בין כמה בדיקות. עכשיו, אם אני אתן מספר זוגי, נגיד ארבעה בודקים, ושני בודקים ייתנו 80, ושני בודקים ייתנו 70, המודל יעשה את הממוצע, הוא יראה שהממוצע זה 75, אז הוא יגיד, הציון הנכון הוא 75, אבל אף אחד לא נתן 75, אז המודל אומר, בוא נראה מה הייתה ההגשה הכי קרובה לציון הנכון, וההגשה הכי קרובה לציון הנכון, היא מוגדרת בתור ההגשה הנכונה שתקבל את מירב הניקוד על המהימנות, וכל השאר יקבלו פחות בהתאם לעד כמה הם יתרחקו מהציון הנכון. אבל אם היה פה מספר זוגי, 2.80, 2.70, כל ארבעת הבודקים הם רחוקים באותה מידה מהציון הנכון 75, אז לכן מבחינת ההגדרה היבשה של המודל, כל ארבעתם הם הבודקים הכי טובים, הם היו הכי קרובים, זה יכול להישמע אבסורדי, אבל כל הארבעה יקבלו ציון, את אותו ציון, במקרה הזה שש, אני הגדרתי שש נקודות לציון הערכה מקסימלי, כולם יקבלו שש. לכן חשוב שזה יהיה אי-זוגי. אז אני נותן שלוש, שלוש זה אי-זוגי הכי קטן שאני יכול. עכשיו, אני גם אמרתי שאני אוהב הערכות עמיתים, אני אוהב הערכות עצמיות, פה אני עושה את זה. אם אני שם פה וי, אני מכריח את המערכת לשלוח לכל בודק את העבודה שלו. אבל שימו לב שזה אומר הוספה, הוא מוסיף את הערכה, את העבודה הזאת, זה לא חלק מהשלושה, אז פה אני מעביר את זה לשתיים. זאת אומרת, כדי לקבל שכל סטודנט יבדוק שלוש עבודות, כמו שאמרנו, חייב להיות אי-זוגי, וגם אני רוצה שהוא יקבל את העבודה שלו להערכה עצמית, בחרתי שתיים ובחרתי הוספת הערכה עצמית. ככה כל סטודנט יקבל שלוש עבודות אנונימיות, אחת מהן של עצמו. שאלות? עכשיו, אם אני עושה שמירת שינויים, אני לא אעשה עכשיו, אם אני עושה שמירת שינויים, אני אראה בדיוק את כל השמות, מי מעריך למי, זאת אומרת, הוא יראה לי, יש לי הרבה לשוניות, אם אני אעשה שמירת שינויים, הוא יראה לי את כל השמות של הסטודנטים, כל שם הוא יראה לי את מי הוא מעריך ומי מעריך אותו, ויבקש ממני אישור. ושם יש בעיה, כי ברגע שאני אלחץ על אישור, הוא יחזיר אותי לדף הזה, ועוד פעם יופיע לי פה, יופיע לי חמש, ברירת המחדל. ואז אני יכול בטעות ללחוץ על השמירת שינויים, ואז אני שיניתי את ההקצאה הקודמת שלי. כלומר, נדב, הדבר הנכון שצריך להיות, שאם אני לוחץ על השמירת שינויים, כן. צריך להגיע לדף הזה, לדף של הרכיב.
לעמוד עם הטבלה, לדוח. כן, כן, הנה, אני פה. אני צריך להגיע לפה. כן. אני מסכים, אני מסכים. ואז הוא יראה לי V, אז הוא יראה לי V על ההקצאה, אוקיי? אני יכול לראות את כל אחד, כל סטודנט, תכף אני... ברגע שאני רואה את ה-V הזה, שההקצאה בסדר, והוא כותב לי, הוא מזכיר לי שאני הסכמתי להגשות מאוחרות, ואז הוא אומר לי, הקליק הוא לשלב הבא. כלומר, כי כמו... שם את זה, רגע. רואה שהכל מושלם, פה הכל מושלם, אז הגעתי לפה, פה הכל מושלם, אני עובר לשלב הבא. או שאני לוחץ פה, או שאני לוחץ פה, הערכות אמיתים, ואני עובר להערכה. הוא אומר לי, אתה הולך לעבור לשלב של הערכה, הסטודנטים יוכלו להתחיל להעריך אחד את השני, ואני אומר לו, בסדר, ואני לוחץ על הערכה. וזה מה שאני רואה. הסטודנטים, כל סטודנט, הוא רואה כבר את העבודות שהוא יכול לבדוק, הוא יכול להתחיל לעשות הערכה. עכשיו, אני רוצה רגע להיכנס... אוקיי, עכשיו אני מחכה, נגיד, דתתי שבוע ימים, אני מחכה שבוע. כל סטודנט שלא העריך, פה זה במקרה כיתה טובה, כולם העריכו, אני רואה שורה אדומה באדום כל סטודנט שלא העריך. סטודנטים שלא העריכו, אני רוצה רגע להסביר מה אנחנו רואים פה. יש פה, גם פה נדב, זה לא ברור, כתוב פה ציונים שניתנו לסטודנטים וציונים שהתקבלו מהסטודנטים. צריך להיות כתוב סטודנט, ציונים שניתנו לסטודנט ושהתקבלו מהסטודנט. איזה סטודנט? הסטודנט הזה. אני מדבר על הסטודנט הזה. הסטודנט הזה, אלה הציונים שהוא קיבל מהבודקים. כן. אני אשם קצת, גם... כי נראיתי שזה לא יהיה זכר נקבה. אוקיי, כן, אני יודע, זה בעיה בעברית. הוא גם קיבל ציון מעצמו. הוא קיבל ציון מעצמו. שימו לב אגב, שהוא לא נתן, הוא קיבל מאחרים, הוא קיבל משיר הציון יותר גבוה ממה שהוא נתן לעצמו. אוקיי? אני רואה את זה המון בערכות אמיתים, אנשים ביקורתיים כלפי עצמם. בין היתר, בגלל זה שהם יודעים, ואני הסברתי להם, שהם מקבלים ניקוד על המהימנות של הציון. כלומר, באופן תיאורטי, אם הוא ייתן לעצמו ציון גבוה מדי, לא, לא, לא נכון, אז הוא קודם כל יקבל רק שליש מזה בתוך הממוצע, אבל הוא יפסיד את הציון על הציון מהימנות, ששם ירד לו, כי הוא לא היה מהימן. אפשר להסבר על המספרים שם, בסוגריים ולא בסוגריים? כן, כן. אז קודם כל אני מראה, פה זה ציונים שהסטודנט קיבל, אלה הציונים שהוא קיבל, משלושה בודקים, אלה הציונים שהוא נתן, הוא נתן שלושה ציונים לשלושה בודקים. הקטע הזה מובן? כן. עכשיו ככה, על כל ציון שהסטודנט קיבל, זאת אומרת שלושה אנשים בדקו אותו, נתנו לו שלושה ציונים, אלה הציונים שהוא קיבל. הוא נתן לעצמו 8.6, בודק אחר, בודק את שירה, נתנה לו 8.9, ובודקת אחרת, נועם נתנה לו 8.1. הם לא נתנו לו 8.9, הם נתנו לו ציון עגול בין 0 ל-16. נגיד שירה נתנה לו, נגיד 14 נקודות, 12 נקודות מתוך 16. הוא ממיר את זה, כמו שאמרתי, 16 הופך להיות 10, ובהתאם, כל מה שפחות מ-16 הופך להיות פחות מ-10. הקטע הזה מובן? לכן הציונים המתקבלים פה זה ציונים עם נקודה עשרונית, זה לא מה שהבודקים נתנו. מה זה הסוגריים? עכשיו ככה, הסוגריים. למשל, יזהר כהן נתן לעצמו ציון הגשה 8.6, זה הציון. על זה המערכת נתנה לו ציון מהימנות של 5.1. אתה זוכר? 6. אני החלטתי שהציון המהימנות יהיה מ-0 עד 6. 6 נקודות על המהימנות, 10 נקודות על ההגשה. אז הוא קיבל 8.6 מתוך 10 על ההגשה שלו, והוא קיבל, והבודק שלו, הבודק במקרה זה הוא עצמו, קיבל 5.1.
למה אבל 15? איך זה מחושב? איך זה מחושב? בואו תדייקו את השאלה, מה זאת אומרת איך זה מחושב? ציון הערכה, איך הוא מחושב? המיימנות. הציון המיימנות. אז כך, המודל... הקרבה של זה לממוצע, לפי מה המיימנות זה מחושב? זה קרבה, אני אגיד, אני פשוט אדייק את זה, זה קרבה לעבודה שהכי קרובה, לציון שהוא הכי קרוב לממוצע. כלומר, המערכת עשתה ממוצע של שלוש עבודות, הגיע ל-77 וחצי. המערכת בודקת מי המגיש שקיבל את העבודה, את הציון הכי קרוב לזה. נגיד שהציון הכי קרוב ל-77 וחצי היה 82. אז המערכת אומרת 82 זה הציון הנכון. הציון הנכון הוא לא הממוצע, הוא הציון המתארה, הציון הממוצע הוא לא ציון אמיתי, זה ממוצע של שלושה ציונים עם נקודה עשרונית, אין אף ציון כזה בכל הקורס. אבל העבודה, הציון האמיתי, נגיד 82, שהכי קרוב לממוצע, זה הציון הנכון במרכאות. ואז מי שנתן את ה-82 מתוך השלוש, במקרה הזה המערכת החליטה שזה הציון, ה-81 הזה, זה הציון הכי קרוב, 8.1, זה הכי קרוב לציון הנכון, אז מי שנתן את הציון הזה, נועם, קיבלה את מלוא הניקוד. עכשיו, כל האחרים שהתרחקו מהציון הזה, המערכת הפחיתה להם ניקוד, בהתאם לכמה הם התרחקו מהמערכת. יכול להיות מצב ששני אנשים ייתנו את אותו ציון, ובכל זאת יקבלו הערכה שונה? לא, אני לא חושב. אם הם נותנים את אותו ציון... מה שאתה מסביר, לא. היות וראיתי מקרים כאלה, אז השאלה אם זה משהו שהוא בג, או שיש, זאת אומרת, יש איזה... זה המנגנון, פשוט לבדוק כמה זה היה קרוב לציון שבסוף התקבל? אני נתקלתי בבעיה כזאת, כמו שאמרתי, שהתכתבתי על זה עם נדב. כן, אבל זה פר... שקשורה למשקל של האמות מידה. מה שאני מצאתי, אנחנו שם ראינו דבר שאסור לגעת בו, המשקל של האמות מידה. אבל מה שאני מצאתי אחרי מחקר, שהייתה לי משימה, שבהוראות של המשימה, כלומר, הייתה לה אמת מידה אחת, שהיא רוב העבודה, נגיד היא שווה 8 נקודות, ועוד שתי אמות מידה קטנות של 2 נקודות. ואני שמתי לב שכשאמות המידה מחולקות לאמת מידה מאוד מרכזית, כמה אמות מידה קטנות, היה הבדל איך המערכת חישבה, כלומר, סטודנט שהפסיד 2 נקודות מאמת המידה הגדולה, המערכת חישבה איזה אחרת, מאשר אם הוא הפסיד 2 נקודות משתי אמות מידה קטנות. אני כתבתי על זה לנדב בתור בעיה, בתור תקלה, אבל איך שאני פתרתי את הבעיה, הרי לא נחכה למודל העולמי, למרות שאני ונדב הצבענו כדי לקדם שם כמה דברים, מה שאני עשיתי, פשוט חילקתי את האמות מידה בצורה מאוזנת יותר. יש לי 5-6 אמות מידה, שכל אמת מידה היא 3-4-5 נקודות, לא תהיה לך בעיה. אמת מידה גדולה ואמות מידה קטנות, ביחד זה מזמין צרות. אתם רוצים לראות... שנראה גם פה, לראות שהבנתם פה, אני רואה ש... שהסטודנט שלי, יזהר אדלר, הוא נתן לעצמו 8.6, אני גם רואה את זה פה, והוא קיבל רק 5.1, הוא לא קיבל את מלוא הניקוד, כי הוא לא היה מהימן. הוא נתן לעצמו ציון גבוה יותר. סליחה, הוא נתן לעצמו, אוקיי. כן, כן, ציון גבוה יותר. ואני רואה שתומר... גבוה ממה בדיוק? כי הוא כבר קיבל 9.2 ממור. תומר נתן ליזהר 7.5, וקיבל על זה. עכשיו אני רוצה רק להסביר מה פה הבעיה, כאילו בתכלס. אני אמרתי שאם היו לנו 5 בודקים, הכל פה היה מסדר פיקס. אבל מה יכול לקרות אם יש רק 3 בודקים? לא רק שיש רק 3 בודקים, אני גם אפשרתי הערכה עצמית. כלומר, אחד הבודקים זה הסטודנט עצמו. זה בהחלט סביר, זה יכול לקרות, שהסטודנט ייתן לעצמו ציון גבוה ממה שצריך. זה קורה הרבה. ועכשיו נשארו רק 2 בודקים, מתוך 2 הבודקים, בודק אחד חיפף.
נתן ציון גבוה, אמר, במקום שאני אתחיל לחפש מה לא בסדר, אני אתן ציון גבוה ואני אעביר ואני אכתוב יפה. אז יוצא ששני בודקים נתנו ציון גבוה, והבודקת השלישית היא בדיוק צלצלה אליי אתמול, למה היא קיבלה רק 5.5, הפסידה חצי נקודה על הערכה, והיא אמרה, ישבתי יומיים על ה... ככה היא, ישבתי יומיים על הבדיקות, הערכתי הכי מהימן שאפשר. אני עוד אבדוק אותה, אבל מה שיכול לקרות, תכף נראה גם איך המרצה בודק דברים, אבל מה שיכול לקרות, אם אחד נתן עצמו ציון גבוה, השני חיפף, אז הבודק הביקורתי והמהימן הוא במיעוט, ואז המערכת תוריד לו ניקוד. זה, אז קודם כל יכולתי לוותר על הערכה עצמית, אז כבר הייתי משדרג את זה, ואם הייתי עובר לחמש בודקים, אז בכלל זה לא היה קורה. אז אני אומר לסטודנטים, אני אומר להם, מה אתם רוצים? בואו תבחרו. אתם רוצים לקבל ממני 5 עבודות עם מהימנות מאוד גבוהה, לא יהיה לכם תלונות, או שאתם מוכנים לקבל 3 עבודות, מעט עבודה, אבל תזכרו שיכול פה להיות, יכול פה להיות טעויות. כן, שהטעיה, הטעיה מתמטית. הטעיה מתמטית. עכשיו, תכף תראו מה אני מסביר להם על טעויות, בין היתר אני גם בונה את הקורס, הקורס שלי, בקורס אפשר להגיע, בקורס הזה ל-108 נקודות, לא ל-100. סטודנט גם יכול לפספס כמה דברים. אני מנצל את זה לכמה דברים, ובהקשר הזה אני אומר להם, קיבלתם ממני מראש 8 נקודות, כדי שתתרכזו במשחק עצמו, אל תתייחסו אל השופט. השופט תמיד הוא בן זונה, תמיד הוא השם, תמיד יורידו לכם, אכלו לכם, שתו לכם. כשמישהו מוריד לכם נקודה, זה גם חשוב להבין, בגלל הממוצע זה רק שליש נקודה. הרי המודל עושה ממוצע. בודק אחד הוריד נקודה, זה נכנס לממוצע כשליש נקודה. אבל השליש נקודה זה שליש מתוך ה-16. ציון ההגשה הוא רק 10. אז זה אפילו שני שליש מתוך שליש. כלומר, כל נקודה שמישהו הוריד לכם, זה הוריד לכם 0.2 מהציון. 0.2 נקודות, זה כלום. אי אפשר לערער על זה, מה גם שסטטיסטית, בודק אחר טעה בנקודה למעלה, והוסיף לכם 0.2. אני מסביר להם את זה שאין טעם להתחיל לערער על זה. תכף גם תראו את זה כתוב. הם מבינים את כל המתמטיקה, את כל ההסברים, נראה לי... אז תכף נגיד... אני מרגיש שאנחנו שוחים בזה, כי אנחנו עם הרבה ותק, כן. אבל סטודנטים... אני שוב חוזר לסעיף הזה במצגת של הקטע הפסיכופדגוגי, כמה הוא חשוב. אוקיי. כלל בזה, ואנחנו כבר הגענו לזמן שצריך להתייחס לזה, אז תכף אני אראה לכם מה אני כותב להם. על כל פנים, אחרי שהם עושים את הערכת המתים, אני רואה את ההתקדמות אם אני רוצה, כי בהתחלה הכל אדום. כל השורות פה אדומות, ורק כל מי שנתן ציון, הוא מקבל בצבע אדום. עכשיו, מה שאני מסתכל זה פה בטור השמאלי. בטור השמאלי אני רואה כל סטודנט שלא ביצע הערכת המתים, כל השלישייה שלו בצבע אדום. אני רואה פה כמה קבוצות של אדומים, כל קבוצה זה סטודנט. אוקיי? כן. ועכשיו... סליחה שאני מפריע, המהימנות זה חלק מהציון, שזה רק הבדיקה שלך שבאמת אין שם כל מיני... לא, זה חלק מהציון. הציון שלו בדף הציונים של הקורס. אפשר למנוע את זה? לא. יש בדף... אני יכול להגדיר אפס, אני יכול להתחיל לתמרן עם זה. אבל המערכת, וזה, אני חושב שזה חשוב, אם אתה רוצה שזה יעבוד בסדר, הסטודנט צריך לדעת שהוא מקבל ניקוד, במצגת כתבתי את זה, שמקבלים ציון על המהימנות של הבדיקה. אחרת, למה שיתאמץ? כי אני עדיין, כאילו, לא יודע, זה כזה, זה נראה לי לא מסתדר, אבל בסדר, אני לא יעקב אתכם על זה, אבל זה, מה, לא, המהימנות הזאת היא לא מתחברת. מה לא מתחבר? לא, לא חשוב, כאילו בכלל, אני רואה פה מספרים שהם בכלל לא קשורים כאילו לבדיקה, אתה אומר שזה כנראה הסעיפים הפנימיים, הגשה, ומה שגורם לזה... תראה, ציון הגשה מקסימלי זה 10, ציון מהימנות מקסימלי זה 6, יחד זה 16 נקודות, זה הציון המקסימלי שמראש קבעתי למשימה הזאת. זאת משימה של 16 נקודות. פשוט בלוח הציונים זה מופיע בשני טורים, טור שנקרא הגשה עם 10, טור שנקרא הערכה, או בדיקה, עם 6. הסכום הזה,
זה סכום הניקוד שהוא הוציא במשימה, 16 מתוך 16. והסטודנט אבל... קיבל, אוקיי. קיבל נגיד 14 או וחצי מתוך 16. זה מאוד חשוב שהסטודנט ידע שהוא מקבל ציון על הבדיקה, כדי שהוא באמת, גם, הרי גם אם הוא מזהה מישהו, אתה חושב שאם זה חברים שלו, אם הוא יודע שהוא מקבל ציון על הבדיקה, הוא בכל מקרה, יהיה ביקורתי. הוא לא ייחפף כיוון שזה זה, זה, זה הציון שלו. זה מאוד חשוב. עכשיו, אני... הבנתי, אז בסוגריים זה בעצם הציון, שלו על בדיקה אחרת, או שזה הציון... אז בוא נסתכל, ספציפית, בוא ניקח שם ספציפית. נגיד את יזהר. יש לנו ציונים שניתנו לסטודנט, בעצם יש לנו שלושה מגישים, שלושה משובים. הוא קיבל שלושה ציונים, את הציון הזה הוא קיבל מעצמו, כן. והמערכת נתנה לו 5.1 על המיימנות. את הציון הזה, 8.9, הוא קיבל משירה, והמערכת נתנה לשירה, 5.6. אוקיי. ואת הציון הזה הוא קיבל מנועם, המערכת נתנה לנועם 6, כי הציון הזה היה הכי קרוב לממוצע של שלושת הציונים האלה. אבל זה לא, הממוצע הכי קרוב הוא דווקא של יזהר. מה הממוצע של 8.6, 8.9 ו-8.1? 8.1, קרוב ל-8.1. 15, 16 לחלק ל-3, זה 5, זה 8 נקודה. כנראה איפשהו בסביבות 6, לא? בסביבות 5. לא, 8 נקודה, משהו כמו... כמו 8.5. אז זה... כביכול יזהר היה אמור לקבל את הניקוד הגבוה, ופה מי שנקבע במקסימום, את הציון הנמוך קיבל את הציון הגבוה, את הציון המקסימלי של המיימנות. בוא רגע נסתכל, בוא רגע נעבור לשלב חישוב הציונים, בסדר? זה מעביר אותי לשלב הבא. ציון 8.533, כאילו... תכף נגיע לחישוב, בואו נראה את הקטע. זה למשל חסר פה. עמודה הייתה, בעיניי, לכל סטודנט צריך שיהיה כתוב מה הציון הסופי, כדי שאפשר יהיה לעשות את ההשוואות האלה באותו עמוד. כן, כן, הנה, כן, כן, אני כבר אראה לך את זה. העמודה הזאת קיימת בצורה... ודאי, העמודה הזאת קיימת בצורה גדולה וברורה, אני רק אראה לך, רק שאני פה בשבוע של האחות עמיתים, עוד פעם... זה עדיין לא הסתיים? היא היום שני בבוקר, סיימנו את הערכת עמיתים, תמיד אני רואה כמה שורות אדומות, כמה סטודנטים שלא יעריכו. כל סטודנט שלא יעריך, לא רק שהוא יפסיד את הציון, זה גם מקלקל לגבי אחרים, כי כל סטודנט שלא יעריך, זה אומר שיש עוד שני סטודנטים אחרים שקיבלו רק שתי הערכות ולא שלוש הערכות. עכשיו, אם סטודנט קיבל פחות הערכות, זה מכריח אותי או שאת עוזרי ההוראה להצטרף בתור מעריך, כי... כדי, בשביל לשמור על המיימנות. אז אני חוזר לנוסח המוכן שלי. תכף תבינו למה אני שמתי פה כל כך הרבה סימני קריאה, כי עשיתי איזה טעות שכעסתי על עצמי. אני מסתכל בטור השמאלי כמו שכתבתי, וכל סטודנט שלא העריך, אני במערכת של ה-SMS של המכללה, מייל ו-SMS, שולח לו את ההודעה הזאת. לא עשית הערכת עמיתים, כתבתי את כל שלוש העבודות, כי לפעמים אנשים מעריכים אחד או שניים ושוכחים להעריך הלאה, אז שיהיה ניסוח אחיד לכל המקרים, וכדי לא להפסיד ניקוד אני מחכה לך עוד יום, פה באמת שווה לי לחכות, כי אני רוצה שכולם ישתתפו בערכת עמיתים, כי אז זה יחסוך לי שאני אבדוק עבודות, הכל פה יהיה הרבה יותר אמין, ואחרי ששלחתי את זה וחיכיתי את היום, אני עובר... לשלב הבא, שלב חישוב הציונים, והוא אומר לי בשלב הזה, משתמשים יכולים לשנות את ההגשות שלהם? זה לא נכון, אני לא חושב שזה נכון, המורים יכולים להשתמש בכלי הערכה, זה מה שנכון, השלב הזה, אני כמרצה בודק את הערכות ומשחק עם זה, אבל טוב, המערכת אומרת שאגב, המשתמשים יכולים עדיין לשנות את הציונים שלהם, אז בסדר, אני עובר, בואו נראה איך זה נראה, וככה זה נראה לי. אז זה הציון שאת ביקשת, לראות את הציון, קודם כל אני רואה על כל סטודנט,
איזה ציון המערכת הולכת לתת לו, אוקיי? ואני רואה את כל העבודות שהוא בדק, זה הציון שהוא יקבל על הגשה, זה הציון שהוא יקבל על ההערכה, ציון ההגשה שלו אמור להיות הממוצע משלושת ההגשות ששלושה בודקים נתנו לו, ציון ההערכה שלו אמור להיות משלושת הציונים, משלושת ציוני הערכה שהמערכת נתנה לו על שלושת העבודות שהוא, על שלושת העבודות שהוא בדק, שזה אלה, הוא בדק, אלה שלושת הציונים, סליחה, הציונים שהתקבלו, הציונים שהוא בדק, אלה הציונים שהוא בדק, הוא נתן את הציונים האלה לאחרים, והמערכת נתנה לו את הציונים האלה על כל בדיקה, והממוצע של אלה אמור להיות הממוצע הזה. עכשיו אני כמרצה, אני מסתכל על זה, ואני מחפש לראות עבודות שיש פער בין הציונים. למשל פה, זאת אגב כיתה טובה, אין פה הרבה, רוב הציונים טובים, אני רואה, אני פשוט עושה סריקה בעין, היו אגב גרסאות של מודל נדב, שמודל היה מסמן פה בצבע אחר, בצבע אדום, שיש פערים גדולים. על כל פנים, אני רואה שבין הציון הגבוה של 10, יש לי פער של מעל 20%. אני נוהג לקחת, אני נוהג לדרוש מעצמי לא לאפשר פערים של מעל 20% בין הבודקים השונים. עד 20% נראה לי סביר, אוקיי? גם כשאני הגשתי דוקטורט, אז הפרופסורים נתנו ציונים שונים בצורה מובהקת, כי כל אחד שם דגש על היבט אחר של העבודה, וכשבודק שם דגש על היבט מסוים וההיבט הזה יצא טוב, אותו בודק נותן ציון טוב מאוד על העבודה, ובודק אחר שבודק את אותה עבודה, אבל הוא שם דגש על היבט אחר של העבודה, שבה העבודה היא חלשה, הבודק האחר ייתן ציון נמוך על אותה עבודה, ולכן זה מאוד טבעי וצפוי ורצוי שאותה עבודה תקבל ציונים שונים מבודקים שונים. צריך להסביר את זה לסטודנטים בקטע הפסיכופדגוגי, שבודקים שונים נותנים ציונים שונים, וזה טוב, וזה טוב, וזה נכון. ומה הציון הכי נכון של העבודה? הממוצע של כל הבודקים, והמשוב מכל הבודקים. בודק אחד ידגיש את ההיבט הטוב שהיה, וייתן עליו ציון טוב, בודק שני ידגיש את ההיבט הלא טוב, והמגיש יראה את כל ההיבטים של העבודה שלו מבודקים שונים, וזה הרבה יותר ממה שהוא יקבל מערכה של מרצה. מרצה יסתכל על היבט, מה שחשוב למרצה, ייתן את הקביעה שלו, ופה אני רואה התייחסויות שונות של אנשים שונים, וזה הרבה יותר מקצועי ויותר רציני. על כל פנים, ברגע שראיתי שיש פה פער, אני נכנס לבדוק את, לבדוק את העבודה הזאת. אני לוחץ על המשימה עצמה. מיקי, בוא תזכיר לי, איזה אחוז פער היית מצפה לקבל הדגשה בצבע? נגיד מעל 20%. אבל זו ההחלטה שלי, אתה יודע, זה קצת בעייתי בשביל לקבוע ל... כן, אולי צריך שיהיה ממשק... אבל כל פנים, גם הצבע הזה, תראה, הצבע הזה הוא לא מחייב כלום. הוא פשוט מראה שיש פערים של מעל 20%, והמרצה יכול להחליט מה הוא רוצה לעשות עם זה. אני נכנס להגשה של הסטודנט, זאת ההגשה שלו, גם בתיבת ההגשה וגם כקובץ מצורף, אוקיי? ועכשיו, רק אני רואה את השמות, אוקיי? זה הסטודנט עצמו, זה הערכה שהוא העריך את עצמו, עם כל העמות מידה, יש פה כל העמות מידה, פה יש הערכה של מישהו אחר, שהציון הסופי זה 8.1, ושוב, עכשיו, כשאני נכנס כבודק נוסף, רוב הסעיפים יש להם, קיבלו את אותו ציון מכל הבודקים, אני לא צריך לבדוק אותם. אני הולך רק אל הסעיף, שפה אני הולך למעשה אל הבודק המחמיר, ואני רואה שבאמת מידה אחת, נגיד הוא הוריד נקודה. ואני בודק את הנימוק שלו. אם הנימוק הזה מקובל עליי, ואני מקבל את זה, אני יודע שנכון להוריד נקודה אחת על האמת מידה הראשונה, וכן הלאה, אני ככה עובר, אני בודק את ה... זה הבודק השני, אני רואה,
תראו כמה הרבה משוב כל סטודנט יכול לקבל מכל הבודקים שלו. זה הבודק השלישי, זה הבודק הכי מחמיר, שנתן 7.2. למשל, פה נתן 3.3, אין מה להסתכל. יש בטח איזה סעיף שהוא הוריד הרבה. בואו נראה איזה סעיף זה. הוא הוריד נקודה בכל סעיף, הוא הוריד פה הרבה נקודות. יש פה המשוב כללי שלו, ועכשיו למטה יש את המשוב שלי כמרצה, זה נקרא ציון עוקף הגשה. ציון עוקף הגשה. אני פה, הנה, זה הכל דבר אמיתיים, הנה, זה מה שאני כתבתי. בשל פער בין ציוני הבודקים, בדקתי את האבות השכנית, התערבתי ובדקתי. עשית כך וכך, היה זה, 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 תיקנתי את הציון שלך לתשע. כלומר, אני עקפתי את הציון, ברגע זה הציון שלי דורס את כל הציונים של הבודקים האחרים. הציון שלי הוא סופי, נתתי 9, עבודה תקבל 9. הסטודנט הוא גם יראה את המשוב פה, שאני התערבתי, ובדף הציונים, לא בדף הציונים, בדף של הרכיב הזה, אני רואה את הקו ואני רואה את הציון. עכשיו, פה יש בעיה של המודל. בקוצר זמן, אני לא אעבור לדף להראות לכם, אבל אם אני שיניתי, פה השינוי הוא קטן. אם אני שיניתי, בואו ניקח דוגמה ששיניתי בין 6 ל... נגיד מ-6, אני העליתי ל-9. אם הציון המקורי היה 6, אז מי שנתן לו ציון נמוך 6, קיבל ציון הערכה גבוה, כי המהימנות שלו הייתה גבוהה. אבל אם אני שיניתי את ה-6 ל-10 או ל-9, אז מי שנתן 6, אני צריך לשנות לו את הציון הערכה שלו. הציון הערכה שלו הוא כבר לא, הוא לא מהימן. ומי זה לא משתנה אוטומטי? הוא לא עושה את זה אוטומטי, אני עושה את זה. אני, אם אני שיניתי, אם אתם רוצים, אני בכל זאת אראה לכם את זה. זה לא ידעתי. לא, אל תתחיל לשחק להם עם הציונים. מה? אל תשנה להם את הציונים רק בשבילנו, כן? לא, אני רוצה להראות לכם מקומות שהייתי צריך לשנות את זה. בקיצור, אתם מבינים מה שאני אומר, או אני צריך להראות לכם? אני חושב שזה די מובן. לא, לא, אל... מיקי, הזמן שלנו קצר, אני חושב. כן, אוקיי. בואו נשאיר את זה ברמה עקרונית. אוקיי, ברמה עקרונית. אז אני פשוט, אם אני רוצה לתקן ציון למישהו, כיוון שתיקנתי פה, אני פשוט לוחץ, אני לוחץ על הציון, הנה פה זה תוקן, אני לוחץ על הציון, תראה, את הציון הזה אני העליתי, מ-7 ל-9. כן. מי שנתן את הציון הכי נמוך, מישהו נתן ציון מאוד נמוך, קיבל את זה 3.4. זה לא ציון, זה ציון נמוך כי זה לא מהימן, אבל אני קבעתי, קטעתי לו 9, הוא צריך לקבל ציון יותר נמוך מזה, כי הציון האמיתי הוא לא 7, הוא 9, זה יותר רחוק משעה 3. אז אני לחצתי על הציון שלו, לחצתי על הציון, ואותו, בדיוק כמו שראיתי לכם קודם, יש שם למטה, בסוף הדף למטה, טבלה לחצן לעקיפת הציון, ושיניתי את הציון שלו ל-2. אגב, יש פה איזו מגבלה קטנה שאני יכול לבחור רק מספרים עגולים, נדב, אבל עדיף. לא הייתי יודע להתחיל להתעסק עם שברים, אז זה בסדר, בוא נגיד שזה בסדר. כן. את הציונים. עכשיו, אחרי שאני רואה שהכל בסדר, אז זה מוכן לפרסום הציונים, אני סוגר את הציונים, אני לוחץ על הסגירה. או במקרה שלנו, איפה אנחנו היינו? היינו פה, אני לוחץ על הסגירה, סגירת הציונים. ברגע שאני סוגר את הציונים, הוא אומר לי, הציונים הולכים להישלח לטבלת הציונים. וברגע שזה סגור, הסטודנטים רואים ציונים. עכשיו, לכן, שוב, בקטע הפסיכופדגוגי מאוד חשוב, כדי שלא נהיה מוצפים מתלונות של סטודנטים, בואו נראה מה אני עושה בקטע הזה, ולזה אני אקדיש את הדקות האחרונות שנשארו לנו, ותעצרו אותי ברגע שנגיע ל-2 ונסיים. קודם כל, אני כותב לסטודנטים הודעות. אז ברגע שאני סוגר את המערכת,
זה מה שכתבתי להם. פורסמו הציונים והמשובים למשימה 2, ראו הסבר כיצד לצפות בהם. קודם כל זה מאוד מורכב. כמו שיואב פה מסתבך כל הזמן, זה מאוד מורכב עם הציונים. אז קודם כל, בשלב ראשון, אני אכנס אל המייל הזה, מה שכתבתי להם. נגדיל קצת. אז קודם כל, אלה שמתלוננים שהסטודנטים דפקו אותם, אני אומר, אני עברתי פה על כל הערכות של המדעים, ואיפה שהיה צריך שינוי, אני בדקתי ואני שיניתי. ובטבלת הציונים אתם תראו שני ציונים, אחד על הגשה עד 10 ואחד על בדיקה עד 6, סך הכל 16. את המשוב אתם לא תראו בלוח הציונים, אתם תראו את המשוב כאן, בתוך הערכת עמיתים, איפה שהגשתם. במקום שבו הגשתם, תראו את הערכות של כל הבודקים שלכם. עכשיו, לפני שאתם מתחילים לצעוק, למה הוא הוריד לי ניקוד, זה לא נכון, כל נקודה שירדה בטעות, המשקל שלה הוא רק שליש נקודה, בגלל הממוצע שהמערכת עושה. ומכיוון שעל ההגשה מקבלים רק שני שליש, מהניקוד הכל ושליש על מקבלים על הערכה, יוצא שהורדת נקודה זה רק 0.2. 80 או 90 אחוז מהסטודנטים לא יכולים להבין את זה, הם לא מבינים מה אני כתבתי פה. אבל הם יודעים שאם ירדה נקודה, אז אין סיבה להתלונן עליה. אחר, למי שרוצה ומי שמתלונן, אני מפנה אותו, תכף תראו, למסמך גדול יותר, שמסביר בצורה מפורטת את הערכת עמיתים. תכף נראה. בנוסף לזה, אתם יכולים לצבור עד 108 נקודות בקורס, קיבלתם כבר. זאת אומרת, קיבלתם כבר את הנקודות מעבר ל-100, שגם אם ירדה לכם נקודה שלמה בטעות, אין לכם מה להתלונן עליה. כל מי שהיה במשחק כדורגל יודע שהשופט תמיד אשם, תמיד באים בטענות אל השופט, אז כדאי להתרכז במשחק עצמו ולא בשיפוט, כלומר אתם כבר קיבלתם מראש את הניקוד שירד לכם. ירדה לך נקודה, יש לך אפשרות להגיע ל-108, אין לך מה להתלונן על זה. ואיך הם מגיבים לכל הדבר הזה, אני סקרן? אני ממש טוב, אני כמעט ולא מקבל טלפונים. הנה, אני אחזור לקורס, אני רק חייב להקטין את התצוגה, ואני אחזור לערכת עמיתים. אז קודם כל, בכל יחידה יש תמיד העשרה, זה דברים שלא צריך לעשות, מי שרוצה ללמוד יותר. עשינו פה הערכת עמיתים, יש פה הסבר מפורט לערכת עמיתים. סטודנט שרוצה להתלונן, אני קודם כל שולח אותו, בוא תקרא את ההסבר המפורט ותבין אותו, אוקיי? אז זה דבר מאוד חשוב. דבר שני, שעוד לא דיברתי עליו עכשיו, זה את כל ההכנה הפדגוגית. אחת הבעיות של הערכת עמיתים זה שאנחנו כולנו התרגלנו מגיל קטן, הרגילו אותנו, שלכל שאלה יש תשובה שהיא או נכונה או שלא נכונה. ואם ככה, אז חייב להיות שופט, שזה הגננת או ההורים בבית או המורה בכיתה, יש שופט שהוא מוסמך לקבוע האם התשובה נכונה או לא נכונה. עכשיו, כמובן שזה בכלל לא נכון, מה עם תשובות שמעניינות או לא מעניינות. עכשיו, במקום לדבר הרבה, מה שאני עושה בקורס, זה שכבר המשימה הראשונה בתוך הקורס, נתתי להם משימה שהם היו צריכים, לא משנה, להעלות תמונת פרופיל, להשתמש בפאדלט, משימת היכרות, לכתוב על הציפיות מהקורס, ונתתי להם להגיש את זה בפורום, ושם בין היתר הם צריכים, אני אכנס להגשה, זה פורום QA אגב, אני אסביר למה, הם צריכים לכתוב שלושה שימושים פדגוגיים בלוח שיתופי. כלומר, אתם כמורים, אחרי שהכרתם לוח שיתופי והשתמשנו בו, איך תשתמשו בו כמורים? עכשיו, נגיד שאני כמורה, אני בודק תשובה כזאת. מישהו כותב לי, אני מציע שלושה שימושים, 1, 2, 3. מה אני יכול לענות לו? יפה, כן, יכולים להיות עוד 20 שימושים אחרים. התשובה הכי טובה, זה סך כל הרעיונות
של סך כל הסטודנטים בקורס. בכלל, כל משימה שבה אני מבקש מסטודנטים לחשוב על רעיון, א', וב', אם הם מגישים את המשימה הזאת בפורום QA, פורום שנקרא בעברית, תשובה נדרשת לצפייה בדיון, הם לא יכולים לראות את התשובות של אחרים, עד שהם לא ענו בעצמם, הגישו את התשובה שלהם, ואז 10 דקות אחרי זה הם רואים את התשובות של אחרים, ואז באמת התשובות הן מקוריות ומגוונות. ורק אז תלכו לראות מה אחרים כתבו, זה גם חלק מהמשימה. 4. עכשיו תגיבו לשני אחרים, לפחות. והם מקבלים על זה ציון, 2 נקודות על כל תגובה. הם רואים את כל התגובות של האחרים, ואז הם רואים את סך כל הרעיונות בקורס. זאת התשובה הטובה. לא תשובה של מורה שאומר נכון או לא נכון, אלא סך כל הרעיונות, סך כל התשובות. ואחרי שאני עושה את זה, אם כבר עשיתי את זה, וכמובן אני כותב את זה גם במכתב השבועי וכן הלאה, אני הולך פה לפינת התובנות. קודם כל אני אומר לה, אם השתמשנו בפורום QA, בפורום מיוחד, שמאפשר דברים שאי אפשר לעשות בדיון בכיתה. בכיתה, בפעילות הזאת, כולם ביצעו את הפעילות, כולם עשו תשובה מקורית, בכיתה הרי יכול להיות דיון שאף אחד לא קרא את המאמר, והוא דן, כי הוא פשוט מגיב למשהו שהוא שמע ממישהו אחר. בפורום הזה, הכל מקורי, ולעניין שלנו, מה עדיף, משוב מעמיתים או שממרצה? פה כבר אני מתחיל לתחון אותם, שערכת עמיתים זה דבר טוב. אני מסכם להם את זה, שלפעמים סך הרעיונות שמקבלים מכמה בודקים יותר טוב ממה שמרצה בודד, ולא משנה כמה הוא חכם וכמה הוא יודע, יכול להגיד, אין פה עניין של זה, פשוט רעיונות. מה זה משנה אם זה של מי רעיון, אם זה רעיון יפה או לא. אז פה אני כבר מתחיל עם הקטע הזה, אוקיי? זאת אומרת, בסך הכל, בקורס הזה, אני מנסה לבנות את זה בכל הרמות, כבר מההתחלה, לפני המשימת הערכת עמיתים, תוך כדי המשימה, בהוראות, וגם במכתב ובהסברים אחרי המשימה, על נקודות שירדו. זו המטרה הנסתרת של הקורס. שלא יבואו בטענות, וכמובן שאני מספר להם, על המוקים, על מוקים עם 10,000 לומדים, שאין שום אפשרות לבדוק עבודות, הכל זה בדיקות אוטומטיות, ושל הגשות עם טקסט פתוח, אי אפשר לעשות בדיקה אוטומטית, ולכן בתוך כל המוקים, בתוך כל הפלטפורמות, בקורסרה, באדקס, יש תמיד רכיב של הערכת עמיתים, רכיב מאוד רציני, שהמערכת עושה לה, כל מערכת עושה את זה בצורה שונה, יש מערכת שהיא בודקת, היא מתרגלת את הלומד, וכשהוא עושה הערכת עמיתים טובה, רק אז היא מאפשרת לעשות הערכות עמיתים ללומדים, לכל העמיתים, לעמיתים בקורס, ויש מערכת אחרת שעושה השוואה בין הציון שהבודק נתן לעבודה של התרגול, לבין הציון האמיתי שלה, והיא קובעת לו פרופיל, האם הוא בודק מחמיר או בודק מפרגן, ואם הוא בודק מחמיר, אז היא יכולה לתת פקטור, להעלות את הציונים שלו לפי הפרופיל שלו, כי הוא מחמיר. כלומר, יש היום המון מחקר על העניין הזה של המהימנות של הערכות עמיתים, וזה משהו חדש, זה נמצא בכל המוקים, גם בקמפוס, במוקים בעברית, זה רכיב שכדאי לכם להכיר אותו, ובעצם הם מכירים את זה רק בקורס שלי, גם אם הם לומדים הערכה, בקורסי הערכה, סטטיסטיקה, הם לא לומדים את זה מאף אחד, אז אני מראה להם שזה חומר חשוב בשביל ה-121, אני מגרז ומשמן כמה שאפשר, בסופו של דבר הם גם רוצים את הערכת עמיתים, הם מעריכים את זה שהם מקבלים אותה, הם מתייחסים בצורה טובה להבדלים בין הבודקים, כי גם אני בדוקטורט שלי קיבלתי ציונים שונים מפרופסורים הכי מכובדים. אז ברור שההפך, אני מצפה מבודקים שונים שיתנו ציונים שונים, זה טבע הדברים. וככה הם לומדים לקבל את הכל, ובסוף אני גם, הראיתי את זה בהשתלמות הקודמת שעשיתי למיטל, נותן להם איזה 5 כללים לאיך לתת ציון, זאת אומרת, לא לתת 0 לכל מי שטעה, יש הבדל בין מי שטעה ולא הגיש, זאת אומרת, יש הבדל בין מי שטעה אבל הגיש, ויקבל על זה משוב, וילמד מהמשוב, וילמד את החומר, וגם השקיע זמן, לבין אחד שלא הגיש בכלל,
מי שלא הגיש, מגיע לו אפס. מי שהגיש, לא מגיע לו אפס. בואו תחשבו רגע, כמה מגיע לו? מגיע לו פחות ממי שהגיש תשובה חצי נכונה. אם התשובה שלו היא לגמרי לא נכונה, אבל לא מגיע לו אפס. ואז הם לומדים לתת מדרג של ציונים בהתאם להגשה, וזה גם משפר את יכולת הערכה שלהם. בסך הכל זה לפי דעתי, זה תורם המון, גם למרצה וגם לסטודנטים, ועוד לא אמרתי כלום על הזמן שנחסך בבדיקה של אלפי עבודות בסך הכל מקורסים. אז אני חושב שבסך הכל, קצת בלחץ, סיימנו. כן. אני, כמו שאני נוהג בכל פגישות כאלה, כל עוד אתם תשאלו שאלות, אני פה, אתם יכולים להתחיל לשאול, או שלצאת, אנחנו מבחינתי סיימנו. תודה רבה, מיקי, היה ממש, ממש מדויק ומוקפד. לא, אני גם מכיר את זה הרבה, אז אולי זה נשמע לי קל ופשוט, אבל בוא נראה. הרכיב הזה הוא מאוד לא פשוט. קל ופשוט זה לא. לא. הרכיב הזה הוא גם מאוד מורכב, אבל גם צריך הרבה ניסיון כדי לא לקבל את המבול של הסטודנטים, גם לגבי התשובות שהם קיבלו, כלומר, לגבי המכוונים. כל פעם שאני, בהתחלה, בשנים הראשונות, כל פעם שסטודנט, זה היתרון של כל קורס מקוון, ברגע שסטודנט שואל שאלה, אני חוזר לקורס ואני מתקן את החומר שבו, כדי שהשאלה לא תישאל עוד פעם. אז ברגע שסטודנט שאל, קיבלתי תשובה כזאת וכזאת, איזה ציון לתת לו, אני הולך אל המכוון, ואני אומר לעצמי, מה אני צריך להוסיף בתוך המכוון, כדי שהסטודנט ידע לתת את התשובה הנכונה, ובאותו רגע אני עושה את זה, ואני רץ לפעמים קדימה למטלות הבאות, שאותו דבר חוזר לנו ואני מתקן, ואני רץ לכל הקורסים האחרים, ואני מתקן בכל הקורסים, אפילו תוך כדי הריצה של הקורס, והקורסים מאוד משתפרים כל הזמן, עד שאחרי כמה זמן באמת הקורס מבושל טוב, ובאמת אני לא מקבל שאלות. זה נהדר, זה מאוד חשוב מה שאמרת עכשיו, כי אנחנו בדרך כלל, מה שקורה זה מעלים מטלה, אחר כך מפיקים נניח לקחים, אבל ברגע שמרכזי הוראה, אוקיי, מרצים אצלנו, תמי מהאוניברסיטה הפתוחה. כן, נכון, אוניברסיטה הפתוחה. התהליך הזה שאתה כל הזמן צריך להיות ביחסי גומלין עם החומר שכתבת, הכתיבה לא מסתיימת וצריך להמשיך לעדכן. וכל מטלה כזאת צריכה להיות מטלה שלומדים, אתה לומד ומתקן ומשפר לאורך הדרך, זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי זה לא תמיד משהו מובן מאליו. אוקיי? אז, נכון. ולכן יש לנו לפעמים בעיה, כי רוצים נניח הערכת עמיתים, אבל אחרי שעושים אותה פעם אחת, זה רק ההתחלה של השיפור. זה אף פעם לא מושלם בפעם הראשונה, תמיד יש כל מיני בעיות שצצות ועולות, כן, אבל, ואז נתקלים ואומרים, לא נעשה את זה יותר, כי זה נורא בעייתי. בדיוק, אבל בשביל זה ההדרכה הזאת הייתה מוקלטת, את יכולה לראות למכוונים שלי ולראות איך, לראות הצעה שלי, שזה כבר מבוסס על כל הניסיון, ולזה את תוסיפי את התובנות שלך והניסיון שלך, את לא תתחילי מכלום. ובגלל שהגעתי למצב שהקורסים כבר עובדים כל כך טוב, בעיניי זה גם הכיף בקורס מקוון, זה כמו מתכון, שכל פעם שאת תואמת, את משנה את המתכון, כדי שהפעם הבאה זה יותר טוב, הקורסים מבושלים טוב, ולכן אין לי בעיה, אני כותב לסטודנטים, אתם יכולים, בכל מכתב שבועי, יכולים להתקשר אליי הביתה, גם בסופי שבוע, גם לכתוב במייל, הם ממש כמעט ולא מתקשרים, אז מצד אחד אני מרוויח משני הכיוונים, גם אני כאילו מרצה נגיש ותורה וזה, וגם אני לא מקבל הרבה טלפונים, ואם אני מקבל טלפון אז אני שמח, למה? כי קודם כל זה חסך לי התכתבות של חרשים, שאני כותב לה, והיא לא מבינה, אז היא כותבת לי, במקום ההתכתבות שלמה, בחצי דקה בטלפון אני עונה לה, ואז אני גם מנצל את הזמן, ואני קצת מרחל איתה על הקורס, הוא קשה, הוא מה ברור, מה לא ברור, ואני שומע ממנה, דרך הוואטסאפ, הרי אני לא בתוך הוואטסאפ של הסטודנטים, אני שואל אותה, מה הסטודנטים כותבים בוואטסאפ, מה האווירה, היא מדווחת לי, ואני ממש מחכה לטלפונים האלה, כולם מרוויחים, וזה היתרון של קורס מקוון. ובסוף יוצא בסקרי הוראה, שאני הרבה יותר נגיש ממרצה בקורס פרונטלי, בתקופה הקודמת, כן, קורס פרונטלי שנפגשים איתו כל שבוע, אני הרבה יותר נגיש, כי אני נגיש כאילו תיאורטית 24/7 כל השבוע.
וזה אחד היתרונות של קורס מקוון, שאם מנהלים אותו נכון, אפשר לדעתי להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות מקורס פורנטלי או קורס בכיתה, שכל שיעור זה משהו חדש, הוא פתאום נקבע לפי הכימיה עם הכיתה, שיעור אחד מצליח, ואחריו אני כבר בקיא בחומר, פתאום השיעור הבא, הסטודנטים מסתכלים עליי פתאום בעיניים מזוגגות, משהו לא עובד טוב, השיעור פחות מצליח, אני מתרגז, אני מדבר בצורה אחרת, איזה סטודנט פתאום העיף אותי עם איזה הערה, בקורס מקוון הכל תמיד אופטימלי, כמו שהמרצה הצליח לייצר, ובמשך השנים אפשר להגיע לאופטימיזציה מאוד מאוד גבוהה של קורס. תודה רבה, באמת, זה היה מעניין ושוב. אז אני אפסיק את ה... אני חוזר מהאמירה שלי של קל ופשוט. אני לגמרי חוזר בי. תגיד, אתה שומע על משהו, איזה כוונות במודל לשפר משהו גם בנראות של הרכיב הזה, או שאנחנו נשארים עם ה... בואו תגידו. נדב, אתה הפסקת הקלטה? הרבה שנים. נדב, אתה הפסקת? אני רואה את ההקלטה, בסדר, אוקיי. לעצור את ההקלטה? לא, זה בסדר. סבבה. אני שמח לשמוע הערות. רק על התהליך. יש רכילות. טוב, אני מצטער, אני פשוט אין לי כל כך זמן, אבל אני באמת רציתי לדעת אם אתה שומע על איזשהם טיפול ברכיב הזה, כי זה כלי מאוד חזק מצד אחד, ומצד שני, עושה לנו הרבה, זאת אומרת, כשכבר רוצים להשתמש בו, זה אתגר גדול. אז לכן באמת כל התפתחות בו היא ממש יהיה לנו מעניין לשמוע. אז אני באמת עם מיקי לאורך השנים מקבל כל מיני הערות ומשתדל לקדם אותם במודל העולמי, לא תמיד מצליח. יש דברים שאנחנו לאט לאט כן מצליחים, טיפה שינויים בממשק, קיצור של תהליכים בממשק, אולי עברות של התרגום, שיפור שלו, אבל אין לי כרגע איזה משהו דרמטי ככה באופק, שאני יודע שהוא הולך להתרחש וששווה לחכות למשהו. יופי, תודה, תודה, תודה רבה לשניכם, גם לך, מיקי. אוקיי, תודה לך. על הארגון ועל המפגש. ביי ביי. האמת נדב שאני לא מרגיש שיש כרגע צורך למשהו שתוקע את הפעילות פה. כלומר, הרכיב תמיד יישאר מורכב, תמיד הוא יישאר את כל השלבים שלו, עם כל הבעיות של הערכות אמיתיים, בודקים שונים, איך להתייחס לזה. זה רכיב מורכב מטבעו, פעילות הערכת אמיתיים היא פעילות מורכבת מטבעה, מטבע הדברים, ולא להילחם בטבע הזה לפי דעתי. יש פעילויות פדגוגיות שהן פשוט באמת מורכבות, זו אחת מהן, ואני לא יודע. ורק אני אגיד, אתם לא שאלתם. אתם לא שאלתם, אבל עכשיו שאנחנו בסוף הפגישה ואני יכול לברוח לכם, אין לי בעיה להגיד לכם, הרכיב הזה הוא רכיב מצוין, אבל הוא לא מיועד להערכות אמיתיים של עבודה קבוצתית או של פעילות קבוצתית. הרבה מרצים רוצים את הערכה קבוצתית. עכשיו, אני עושה כל הזמן הערכות אמיתיים לעבודות קבוצתיות. אני עושה את זה בכלים אחרים. לא נכנסנו לזה, אבל אם תמי כבר התחילה עם קצת לקטר פה ושמה, אז אנחנו בכלל לא התחלנו, כי אם נגיע לערכות אמיתים, אני רק אגיד על זה משפט, ערכות אמיתים, אני מפריד בין ערכת אמיתים סינכרונית, אני מדבר על קבוצה, לעשות אחת לקבוצה סינכרונית בזמן שיעור או בזמן זום, וערכת אמיתים שהיא אסינכרונית בקורס מקוון. את הערכת אמיתים הסינכרונית בזום או בכיתה, אני עושה בעזרת טופס גוגל, זה עובד מצוין, אני פשוט ממיר את המכוון של המשימה לשאלון וממלאים, ושם יש אפילו יתרון על המודל שכל בודק יכול להשוות את הבדיקות שלו לבדיקות של הבודקים האחרים. אם הוא נתן 7 בסעיף מסוים, הוא יכול לראות למה בודק אחר נתן 9 או נתן 5, הוא יכול לראות, יש בזה המון יתרונות, במודל אפשר לעשות את זה עם הרשאות, אם אני אוותר על אנונימיות, אני יכול לאפשר לצפות בציונים של הבודקים האחרים, אבל זה לא כדאי לעשות את זה. אז זה לגבי הערכות אמיתים סינכרוניות, והערכות אמיתים אסינכרוניות, אני עושה בפורום של מודל, אבל זה לא כך מומלץ לכם, כי הפורום לא בנוי לזה. אבל אני מסתדר עם זה טוב, אני אתן להם הרשאה לדרג,
וזה קצת מסורבל, כיוון שכל חברי הקבוצה צריכים להגיש את המטלה, כל חבר, נגיד שישה אנשים, עשו ביחד. אבל אז עדיף שמישהו אחד יגיש, ואז אפשר יהיה לדרג ולתת את זה. אז בשיטה שלי, לכן אמרתי, בשיטה שלי זו שיטה עקומה, כל השישה צריכים להגיש, ואז כל סטודנט עושה שתי, הערכה עצמה היא נורא פשוטה, היא לוקחת שניות, זה היתרון. שתי הערכות. א', סטודנט נותן הערכה לחברי קבוצתו, רק לחמישה חברי קבוצתו, על פי מכוון שהם החליטו מראש, כיוון שבעבודה קבוצתית יש את השאלה, מה התרומה היחסית של כל סטודנט, ורק חברי הקבוצה יכולים לדעת מי היה טרמפיסט ומי באמת השקיע יותר, מרצה לא יכול לדעת את זה. אני פעם ניסיתי עם וויקי ללכת להיסטוריה של הוויקי, חבל לזמן. טוב, אני לא אתן עכשיו את הדיון, כי אני מאחרת לפגישה אחרת, אבל רק באמת בקטע הזה של עבודה קבוצתית והערכה של התרומה היחסית וכל זה, זה עולם ש... אני בכלל לא חושבת, לא בטוחה שצריך לתת על זה ציונים. בקיצור, זה גם אפשר, וזה עובד יפה, אבל זה בכלים אחרים.